ערב טוב, ברוכים הבאים בשם השם. בסימן טוב, מזל טוב, מתחילים את הסדרה של השיעורים של הקיץ. בהשגחה פרטית, הערב, הילולה של יהושע בן נון. אמר פעם, עטרת ראשנו רבי עובדיה, זכותי הגן עלינו. כל צדיק מגיע הילולה שלו, רגילים ללך להשתתח בציון שלו. הילולה דרשב"י תראה כל עם ישראל הולך לרבי שמעון. גם מי שלא הולך למירון, בוא נגיד מיליון איש לפחות מגיעים אותו שבוע למירון. אבל המיליונים שלא מגיעים, מדליקים נר, עושים מדורה לכבוד רשב"י, מתחברים לצדיק. אבל לפחות מיליון איש מגיעים לציון. בעוד 4-5-6 מיליון משך השנה מגיעים. אין קבר של יהושע בן, של משה רבנו. אף אחד לא יכול להגיע לציון של משה רבנו. ומשה רבנו נקרא נותן התורה. אבל יש ציון של יהושע בן נון. יהושע בן נון הוא הכלי הראשון שקיבל משה רבנו, שקיבל מפי הגבורה. אבל גם זה נמצא בתוך כפר חרס. אבל לפחות מתחברים לנשמה שלו על ידי התורה הקדושה. לכן השגחה פרטית כיוונה שנכנסים לסדרת קיץ, לזמן קיץ, עם סדרת שיעורים נפלאה, שיסכם נושם שתהיה כענייני תורה בתקופה הזאת. כענייני תורה במשקפיים, בבדי הישרה, בתורה והזקה של אבא, תרת ראשנו הרב יורם, זכות להגן עלינו. תשמעו דברים שלא שמעת המוזן, עם הרבה הרבה מתיקות ונעימות. והיא רצה שבזכות זה נזכה שיושרש בנו אור התורה הקדושה, ותקבע בקרבנו כיתד בלימות לעולם. ומתוך שתהיה קבועה בלבנו, תהיה קבועה בלב בנינו, ובני בנינו, ונכדינו, וחתנינו, וכלותינו, וכל זרינו, וזרע זרינו עד עולם. אמן, כן יהי רצון. באמת היה דרכו בקודש של אבא, עטרת ראשנו הרב, הזכות להגן עלינו, לעשות את הקנייני תורה כל יום, במעומר קניין אחד. עכשיו אנחנו היום נמצאים בספירה, ויום תשיעי לעומר, כלומר גבורה שבגבורה. גבורה זה שורש גבול ומידה, בנקודה של גבול ומידה. מי שמבין סוד הגבורה, יכול להבין סוד הפרנסה. דברים שצריך להם גבורה גדולה, ועזה מאוד. הרבה הרבה מקורות שפע, המקור שלהם זה דווקא בגבורה. זה דווקא בגבורה, תדעו לכם. העולם מתרגם גבורה לגבורה חובטת. וזה לא נכון. יש מצב גם כזה, אבל זה לא קשור ליהודי, בן תורה ירא שמיים, זה לא שייך אליו. אבל העניין של הגבורה זה שורש גבול ומידה, וזה מקור של השפעה שבלתי פוסק לעולם. שורש, אתן לכם דוגמה, שורש החוכמה, שורש החוכמה היא גם בגבורה, הגבורה זה עתיק. שורש העושר גם בגבורה. לכן מישהו רק בקו החסד, בלי נגיעה של גבורה, קשה לו להחזיק מעמד. אתן לכם דוגמה שתבינו. לו יצויר, חלילה, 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 לא היה לאדם עמוד שדרה. הכל טוב, רק אין לו עמוד שדרה. איך היה נראה בן אדם? ערימת בשר. מי גורם לו לא לראות ערימת בשר? אלא מעוצב יפה, גב זקוף, וראש מורם, ולמעלה, וכתפיים, ושכמות. מבנה של עמוד שדרה שלו. ה-18 חוליות, וכל מבנה הצלעות שלו. מעמיד אותו. לא היה הצלעות, לא היה עמוד שדרה, לא היה כל הזה. איך היה נראה? משתי מטר יורד למטר, אלוואי. היה גוץ. מי הפך אותו להיות גבוה ויפה ונאה וכתפיים? שיעור קומה. המבנה של הצלעות ועמוד שדרה. אם רק בשרח, מישהו רק בחסד, בלי אחיזה מהגבורה, קשה לו להחזיק. לכן חשוב שאדם קצת יהיה לו נגיעה בגבורה, וגבורה זה עניין שורש גבול ומידה. וזה בא לידי ביטוי בעוד הרבה מישורים, למשל, של המקבל עבוד תורה. אם לא יהיה בו מידת הגבורה, הוא לא יוכל להתמיד. בא מידת הגבורה, בשילוב עם מידת הנצח, ויוצרים מצב שנקרא העקביות. אם החלטנו שאנחנו קמים ב-4 בבוקר, ויום אחד יש לנו ב-10, אז קל לקום ב-4 בבוקר, ויום אחד יש לנו ב-2, אז לא קל לקום ב-4 בבוקר.
אבל בשתי מוקם, למה? מלחמה, גבורה, הוא יודע לקחת אחריות, ואז אם פה הוא מתחיל לבצע משימות, ועושה בהם חייל גדול, וזה שורש של הצלחה של אדם. מי שהבין את זה הבין, וקיבל מתנה מאוד גדולה לחיים. וזה מפתח שאמור ללוות אותנו משך כל החיים. הימים האלו גם ימים מסוגלים. אגב, הימים האלו שאנחנו משתתפים בהם בצער על פטירת 24,000 תלמידי רבי עקיבא. תעשו 24,000 חלקי הימים האלו, כל יום זה 700. תראה לך 700 רשבי נפטרים ביום. תראו לכם. נשארו רק 5 תלמידים. מ-5 תלמידים, קחו רבי שיום ברוך חי, רבי מאיר בעל הנס, רבי דה בר אליי, רק 3 כאלו תראו מזה 3. רשבי לבד, כל כדור הארץ, כל כדור הארץ ביחד, לא עומד מול רשבי אחד. כל כדור הארץ לא עומד מול רבי מאיר אחד. אמר רבי עקיבא, שאני ובורחה מכירים כוחך. שאלה אם זה רשבי, אם זה רבי מאיר, רבי דה בר אליי, זה אין סוף. תראו לך 124,000 כאלו. זה לא בר תפיסה בכלל. 24,000 כאלו. 24,000 כאלו. כל יום 700 כאלו הלכו לאיבוד. מהעבודות. בשביל מה? בשביל חוסר כבוד אחד לשני. תלמידי החכמים, קיים במצוות, אבל חסר להם בכבוד האדם. תראו לכם מה זה. זה מוסר גדול. בשביל זה אנחנו כל שנה לא נעלמים מזה. אבל מצד שני זה ימים ש... אגב זה יש באמת רצון לפתוח שערי שמיים, לחזק את הנפש ולטהר אותה ולהכשיר את כל הכלים. בקבלה בידינו מאבא תרד ראשון הרב יוראי מיכאל לזכותי הגדל משנה רבנו הרשש, מי שתופס את ימי העומר טוב, מובטח לו שנה מבורכת. למה? כל יום בימי העומר שקול כמו 7.5 ימים משך השנה. כל יום בעומר שקול כמו 7.5 ימים בשנה, כלומר כל יום שווה שבוע. תראו לעצמכם מה המעלה שלהם. וכל יום שאתה מתגבר בו, הופך להיות עוד צינור שפע של פרנסה, של קדושה, ולהיות כלי של קניין. כמו שהזכרנו בחג, שאין עניין להתעשר. יש עניין שיהיה רחבת הדעת, ויהיה ליבו ודעתו רחבים, לקיים מצוות השם בשמחה. לא להיות תרוד. אם אדם תרוד בעבודת השם, לא שווה. יש לנו כן מטרה, שאדם לא יהיה תרוד. אדם ישמח במקום שלו, בכל מעשה וקודש קודשים לשם שמיים. וזה דבר שחשוב שאדם יכיר וידע אותו. עכשיו, ברגע שאדם הופך את עבודת השם להיות מרכז החיים, יש צורך, צורך עם החמרובים, רוכשים אישה, ילדים, נכדים, צריך פרנסה וצריך משכנתה וצריך הוצאות הבית, זה הופך להיות דרך אגב. שגשם והחומר נהיה דרך אגב, משם מתחילים להשפיע על אדם, מתרות, עוז, ומשם מתחילים לפתוח לאדם שערי שמיים. לכן זה זמן ראוי לחיזוק גדול. וזה זמן שכל יהודי שמקבל לבוא למלכות שמיים ועול תורה, הקדוש ברוך הוא פותח לו כל השערים. תורה השגחה פרטית, אומר אדמו"ר הזקין לחיות עם הפרשה. מה הפרשה שלנו? פרשת החרמות. פרשת החרמות זה פרשה של יום כיפורים. חצי פרשה אנחנו עוסקים, יום כיפור. עכשיו כיפור בבוקר, מה קורה? פרשת החרמות. מה המהות של כיפור? הרבי כותב שראש השנה העבודה שלו חרתה על העבר. כיפור, קבלה לעתיד. אז זה ממש מתאים. אז מה העבודה של יום כיפור? דף חדש, הקבלה לעתיד. אז זה בדיוק האהבה היא של הפרשה שלנו, הקבלה לעתיד. שאתה מקבל עליו מפה, ניצול זמן, עול תורה, לחטוף עוד כמה שורות של חומש, משנה, של נביאים, של גמרא, על הסדר. רק מהצד ככה אדם יכול לסיים כל התורה כולה. וזו מתנה מאוד מאוד גדולה. בכלל ככלל מעלת ניצול הזמן שאין למעלה ממנו. בדרך כלל רק מי שרגיל בגרסה של תורה. צריך שיהיה סדרים של עומק מעיון, אבל גם חייב שיהיה כמה סדרים של גרסה. שמוח עייף, תפוס, כל מיני סיטואציות. להיות רגיל. פה יש לך 2 דקות, דקה, 3 דקות, 5 דקות. פתאום נפתחים לאדם דלתות שלא ציפה להם. לפני איזה 20 שנה, שמעתי מעטרת ראשנו הרב עובדיה, שסיפר את הסיפור הבא. היה בעיר, בארם צובה, בחלב. היה סוחר אחד שבא לרב. היה לו צרה גדולה. היה לו חנות מאוד מאוד מוצלחת.
מאוד מוצלחת. הסחורה יפיפיה, הכל מיוחד, הכל נקי, הכל נוצץ, הכל טרי. חסר אור, חסר ברכה לה, חסר מציאות חן. מאות, אלפים של לקוחות עוברים ביום, אחד לא קונה. כבר מישהו נכנס לחנות, מסתכל, עושה סיבוב יוצא. יש מה יום, ימיים, חודש, חודשיים, אדם נשבר, מסכן, מה חסר הסחורה שלו? צריך להביא לכם הבית, יש לו עובדים, יש לו פועלים, יש לו מחסנים, יש לו סחורות, יש לו... איך הוא עומד מול זה? היה משבר גדול, בצר לו הלך לרב. הרב שאל אותו, מה תגיד לי בני, מה אתה עושה בזמן הפנאי? עכשיו אתה על הקופה, מחכה ללקוחות. יש לך 5 דקות, 10 דקות, מה אתה עושה? תשמע הרב, אני מאוד מאוד רגיש לנושא הביטחון של המדינה. גם הפוליטיקה מאוד מדבר אליי, גם זה, גם זה, גם זה. טוב, בסדר. מה אתה עושה כל רגע? אני מקפיד לקרוא כל העיתונים של אותו יום, ברמינן, כל זה, כל זה, כל זה. טוב. שמעתי. טוב, תבוא מחר ב-8 בבוקר. תגמור שחרית, תפתח את העסק, שים את זה מישהו, תבוא לכאן. בסדר. הלך זה חצי שעה אחר במישהו אחר. גם סוחר גדול, יש לו איזה סופר גדול, לעין הרע. יש לו 30 קופות. כולם עובדים. אבל מה זה עובדים? לעין הרע. כל מי שעובד שבוע על הקופה אצלו מקבל דלקת פרקים. ככה, האצבעות לבד זזות כבר. הוא אפילו בלילה כבר ככה חושבים, הוא אורגניסט. כל היום אצבעות מנגנות, אבל בלי הפסקה. לעין הרע זה עומס. אין פה עוד עסף. 4 פעמים ביום, כל 3 שעות ברינקס. אין פה עוד עסף. משטחים שכסף. אז יש לו צרה גדולה. למה? יש לו הרבה תחלופה של עובדים. אף עובד לא מחזיק הרבה זמן על הקופה. יש עומס משגע. אמר לו, הרב, תגיד לי, בני, מה אתה עושה בזמני הפנאי שלך? אמר לו, הרב, תשמע, כחולת אהבה אני. אני משוגע, אבל משוגע באהבה שלי לתורה. אני יושב על קופה ראשית, אבל אחרי יש מדף, יבוא 30 ספרים. יש לי חומש, יש לי נביאים כתובים, יש לי משנה, קצת מדרש, קצת גמרא בבלי, קצת ירושלמי, קצת תוספתא, קצת דפי הריף על הסדר, רמב״ם על הסדר, תורמית יוסף שולחן ערוך, קצת זוהר הקדוש, כתבי ארי, הלוואי נשאלה אני אוכל כל היום. אבונותיי, מתחיל לבכות, יש כל כך הרבה תרדות. אז אני גונב שורה, ועוד 0.5 שורה, ועוד 0.25 שורה, ועוד 3 שורות, אמרו לבנתי, מצוין. טוב, תבוא מחר ב-8 בבוקר, בסדר. למחרת, גומרים שחרית, שיעורים של הבוקר של הרב, 8 מגיע הסוחר הראשון, זה שהוא מובטל בסוחר השני, ומפורטסב עמוס לאיפה. שתיהם באים לרב, שתיהם הרב קבע איתם ב-8 בבוקר. והנה, מתוך שהרב קובע איתם, שתיהם, הרב מסתכל א' וב', נגיד א' המובטל, ב' זה שמנצל הזמן שלו. אמר להם הרב, אתה התרופה שלו ואתה התרופה שלו. מה הכוונה? מה בוא תשמעו? בשותכם ומחילה מכבודכם. יש לכם אותה צרה, רק מבט הפוך. כמו שאתה נכנס לדירות דו, כמו 2, שתי קוטג' מסמוכים, המדרגות שזה בכיוון הפוך מזה. אתם מכירים, המטבח, כל הבית הפוך. אתה בא לבית השני, זה בדיוק הפוך מהראשון, הראשון הפוך מהשני. אתם אותה צרה, רק הפוכה. אתה הבעיה שלך, שלקוחות בכלל לא נכנסים. ואתה הבעיה שלך, זה בלי הנער עודף לקוחות. לא עומד בלחץ. נכון? כן. בוא נשים לב. אין דבר יותר קשה לסמחמם הרשע, שהוא השטן, הוא סמחמם, הוא יצרה, הוא מלך המוות. אותו אחד. אין דבר יותר קשה לו, מי שיהודי לומד תורה לשמה בתארה. כתב רבנו ארי בשער המצוות והתחנן, עיקר לימוד בעסק התורה אינו אלא אמירה לבד. עצם זה שיהודי גורס בתורה, עצם האמירה פועל רושם גדול למעלה. עושה נחת רוח גדול לפני השם. אבל לא בעיניים בכל. אמר רבי אבא להסיע בוצינה קדישה לב, אמר החיים, במשנה ממתי קוראים שמה בערבית, גדולה התורה יותר מן הכהונה מן המלכות. שיקרא בכל מילה מילה. עצם הקריאה הזאת עושה הרבה הרבה רושם בעולמות למעלה. אבל מילה מילה, לא בעיניים, לא באוזניים, בכל רם. לא צריך לצעוק שישמעו אותו שכנים, אבל 400 מסביב שומעים אותו. וזה עושה נחת רוח גדול לפניו. ואין דבר שהורג את השטן יותר מלימוד תורה בפשטות של יהודי שמנצל כל דקה פנויה. עכשיו, אתה הראשון, המובטל, החנות שלך מוצלחת. הסחורה שלך, את האמת, בהרבה מוצרים אתה יותר טוב ממנו.
הכל טוב, חסר לך משהו אחד, מציאו אתכן, למה? מה אתה עושה בזמן הפני שלך? חדשות, רדיו, עיתונים. בא יצא הרע אומר, חבל אני אבטל אותו ממלכה, זה חייל שלי. זה חייל שלי יצא הרע, למה אני אפריע לו? אז באים 1,000 לקוחות ליד החנות, שם להם קיר. אצלך מה קורה? הוא החולשה שלו כל שנייה לימוד תורה. אתה תמיד מגיע, רואה אותו על הספר, עם עצמו בפנים, מה אתה שואל אדוני? כמה זה? 378. ממשיך עוד מילה. שושו, כמה זה? 222. כמה זה? 132. תפוס על השניות. שווה ליצר, יש לו עליך 10,000 לקוחות ביום. שווה לו שתרוויח 1,000,000, ב-2,000,000, ב-10,000,000 כל יום. העיקר, אל תלמד תורה. אז הוא מטריד אותו בלי סוף. אבל אתה, החייל שלו, למה יבטל אותו המלאכה שלו? מהרב מפה תלמד, שעצם שיהודי מקבל עבוד תורה, ומנצל הזמן כדי בעי, זה עצמו הופך אותו להיות כלי קודש. והאמת, כבר דיברנו על זה קצת בחג. כתבנו בחלב הארץ תורה. עוד לא זכינו להוציא, אולי שיזכה אותנו בקרוב להוציא אותו. חלב הארץ תורה זה סדרה יפה. אני לא יודע כמה הייתי צא, אבל זה כמה כרכים מאוד מאוד יפים. בסייעת זה ישמע. שם כתבנו, בעזרת השם, שאדם גם למעלה עתיד להישאל על 26 חלקים בתורה, שלפחות 26 חלקים מלאך לימד לאדם בבטן, בבטן אמו. וכל 26 האלו עתיד להישאל, למשל תורה, נביאים, כתובים, ש"ס משניות, תלמוד בבלי, ירושלמי, טור בית יוסף, רמב״ם, שולחן ערוך, זוהר, כתבי ארי. אלו עיקרי הדת, רמב״ם. מדרש רבה, עיקרי יסוד. בדור האחרון אומרים גם בן איש חי. וזה נקודה של פלא. לכן מי שרוצה להצליח, ירגיל. עכשיו אם אדם מסתכל, וואו, איזה ספר קדם, אתה אין להגיע לכולה. הוא אף פעם נצליח. אדם מגיד, כן, עכשיו קצת, קצת, היום קצת, מחר קצת, מחר קצת, מחר קצת, כל שבוע עוד קצת, כל יום, פה 5 דקות. לקחת 3 דקות, 5 דקות, 10 דקות. כשהייתי בחור צעיר, אחד מהחברים שלנו בישיבה, ביום הראשון שנכנסנו לישיבה, אני זוכר, היינו חברים הרבה שנים. אז ביום הראשון שנכנסנו לישיבה, הוא קיבל עליו בחלונות קטנים, ברמה של 2-3 דקות, ללמוד משנה. וזה נקרא בעיקר בשתי זמנים, בזמן שהם ממתינים לנטילת ידיים בחדר אוכל, שהיה עומס על השוקת של נטילה, וזה ניכר, נגיד, בין סיים העמידה, עד שהחזן מתחיל, אז ככה בעיניים, והיה לו משנה עם פירוש הרב קהתי, פירוש, משנה מהדורת כיס, היה עשו תמיד בכיס. ברמה של 2 דקות, 3 דקות, אני לא יודע אם היה לו רצף יותר מ5 דקות. אחרי 2 וקצת בישיבה, הוא סיים כל השעס משניות, רק מה3 דקות היה לו. זה לא תגיד סדר רשמי, זה מה שיקרה, סיים העמידה, מוצאים, ממתין ככה בעיניים עד שהחזה נתחיל. הפשטות הזאת ניצח. היה הגאון רבי משה פיינשטיין. נמצא פעם תחריך בכתבים שלו, הודות לילי דבר, כך שמעתי מפי אבא עליו השלום, רבי יורם מיכאל. נמצא בתחריך כתבים שלו, בערוב ימיו, הודות לילי דברך, סיימתי השס עד כה, 202 פעם, סיים שס. אני סתם עשיתי חשבון של ידיעות, נגיד הרב התחיל גמרא בגיל 10, ונגיד עד גיל 80 למשל, 70 שנה. ממוצע 3 שסים בשנה, כלומר כל 4 חודשים שס. נגיד את 30-40 דף ליום, בקל. בסדר? בואו חשבון גס, זה... בואו ננוג בענבי היתרה, נגיד זה פלוס מינוס. אתה מדבר ברב שהוא גם שימש ראש ישיבה, והיה שיעורים בישיבה למסור, גם אב בית דין, גם רב העיר, גם לסימן על הכשרות, ועל להיות מעורב דעתו עם הקהל, יש לו גם מסורת במאות שלו של הציבור, גם משרת את האברכים, גם הבא לבתים, גם אנשי עסקים, גם בחופות וקידושין, ומענה לקהל ומהצד. כלומר, אצלו סיום שס, כמו זמן שאנחנו גמורים מסכת הענית בשס, הוא היה מסיים שס, נגיד, בסדר? עד שאנחנו גמורים כל הפרקי תהילים, הוא גמר שס. מכל 3 חודשים, 4 חודשים שעס, מבינים. ביום אחד, אף פעם לא עשה מזה עניין. גומר שעס מתחיל, מהצד. יום אחד, עשה מסיבה גדולה, הזמין כל העיר.
מאות אנשים, עשה מסיבה עם פתיחה גדולה, עם הוצאה מרובה, הרבה יתר על המידה, יותר מחתונה, תזמורות וצלמים ועניינים ורעש. אמרו רבנו, מה זה פעם ראשונה שאתה מסיים ש"ס? אם אנחנו נסיים ש"ס נגיד זה שבירת שיא, אבל רבנו הגדול, רבן של ישראל, אחד מגדולי מאורי הדור, אז איך? אמר להם, זה לא ש"ס שלי, זה ש"ס של אשתי. מה? הרבנית לימדה את הרב את הש"ס הזה? מה זה של אשתי? אמר לו, כשהתחתנתי, הייתי חתן צעיר. נסתיים בשבע ברכות שלנו, זה יומיים אחרי, התחתן חבר מאוד טוב. הייתנו בישיבה, ישנו באותו חדר הרבה שנים, למדנו ביחד. כי מכבדי חבד, התחתן שבע וחצי אחריי. אז סיכמתי משתי, נלך לכבד אותו. ללכת לכבד, צריך לנסוע ברכבת לעיר השנייה. כבר זה היה בארצות הברית, שם מלא כבוד, יש רכבות מזמן. תודה רבה. ואז אמרים, ככה נלך, נכבד את החבר. סיכמנו שאנחנו יוצאים מהבית בשעה 5. חשבון, יצא מהבית 5, 5 וחצי נגיע לרכבת, נגיד 7 נגיע לעיר ההיא, 7 וחצי לאולם, חשבנו. 9 וחצי 10 נצא, 12 וחצי נגיע הביתה, עשו את החשבון שלהם. טוב, סיכם ב-5, צריך מורגן ב-5, אני ב-5 ל-5, הייתי מורגן. אבל היא עוד לא גמרה את הסומק, ועוד לא גמרה זה ולא זה ולא זה. אז אמרתי לה, אני מורגן, בחשבה שאני לוחץ אותה, קצת התעצבנה. אז אני החלטתי שאני יותר לא מהיר לה אף פעם. אני רק אחייך לה ואשמח אותה. אבל סיכמנו זמן, אני אעמוד בזמן. עכשיו אני מחכה לה. אז החלטתי שאני מתחיל את הש"ס מחדש, רק לזמנים שאני ממתין לה. פה אני ממתין לה 5 דקות, יש לי גמרה, זה נקרא ש"ס שלה. עוד פעם 10 דקות, ש"ס שלה. חצי שעה, ש"ס שלה, 3 שעות, מה אני ממתין לה, יש לי כל הזמן בעולם, אבל זה הש"ס שלה. לקח 30 שנה לסיים אותו. מה לא מגיע לה? במקום 4 חודשים, ש"ס שלם, 30 שנה לקח, לא מגיע למסיבה. תראו איזה ראייה יפה הייתה להם. ואתה רואה, מעלת ניצול הזמן, שאין לתאר מנשב, וזה לא בא לחשבון דברים אחרים, זה בינה ובינה. למשל, תכף הילולה של רבי שמעון ברוך הוא, כל יהודי מתחבר לנשמה שלו. מה הבעיה? כל יהודי לקחת זוהר הקדוש רק לגרוס אותה לסדר. מה הבעיה לגרוס זוהר? הוא לא מסוכן שלא ישתגע. אבל מי שלומד בטומאה ועושה בעיות, כן, אבל אדם קדוש טוב, מה הבעיה? רק גורל מילים שלו. לא נכנס לעומקים של קבלה, לא נכנס לכלום. עצם הקריאה שלו מתארת, מה הבעיה? אמר אדמור מקומן הפעם ליהודי אחד בעל תשובה שביקש תיקון לנפשו, הפרד לחטות נעורים, אמר לו תהיה רגיל כל יום, נגרוס 5 דפים בספר הזוהר. אחד מהתיקונים העצומים, מה הבעיה בזה? ניצול הזמן, הוא לוקח את 5 דקות האלו, 3 דקות, 2 דקות האלו, בום, הרביץ. זה מתנה גדולה מאוד, מתנה מאוד גדולה. מתנה ממש גדולה, וזה הופך את האדם להיות כלי קודש. קח לך כל יום פרק 2 של רמב״ם. פרק רמב״ם ביו, גם מלאכות פסוקות, הוא מאוד ברור, מאוד פשוט. מה שלא הסביר בהלכה א', הסביר בהלכה ו', לא בהלכה ו', בפרק ג', בהלכה ב', הסביר לך את זה. אין דבר לא ברור ברמב״ם. הוא כל כך פשוט, כל כך יפה, כל כך מאיר עיניים, כל כך ברור, הוא גם סיכום של כל התורה כולה. והוא כל כך מאיר עיניים, והוא מתוק מדבש, והוא גם יוצר בהירות. אם אתה עושה פרק רמב״ם ביום, 3 שנים גם הכל הרמב״ם. פרק רמב״ם לוקח בין 10 דקות לרבע שעה. הרב עובדיה למשל, זה הנהגה של רבי מלובביץ'. הרבי מלובביץ' שאסר את ההנהגה הזאת בעולם, עשה 2 מסלולים. מסלול אחד, פרק אחד, זה 3 שנים, מסלול אחד, 3 פרקי רמב״ם, זה כל שנה גומר רמב״ם. אנחנו עשינו כמה פעמים את זה, זה ממש תענוג, אתה לא מרגיש את הזמן בכלל. גם הילדים שלנו, אין יהודי כשר אצלנו שעושים כמה פעמים. זה מתנה גדולה הדבר הזה. זה קצת. אפילו לפני השנה. תעשה לך סדר קטן, ממש מתנה. אז קצת מאמץ, נכון, אתה עייף, לא נורא, מחכה עוד כמה דקות, אבל מילה מילה, מילה מילה, כסדר. תשמע, אתה זוכר למתנה גדולה. פרק משנה עם פירוש הרב קהתי, שהייתי ילד, אבא לומד חברותה עם סבא, לאמא שלו, שתיהם היו בעלי רוח הקודש, שתיהם היו צדיקים, שתיהם היו תמידי חכם, שתיהם היו בקיאים כמעט בכל פינה בתורה. בא להם כל יום משנה קהתי. וחמדה למדו קהתי לא שום מפרש, למה? קהתי מפשיט. אז נכון, יש לו פירוש ארוך. הקצרנים לא אוהבים אותו. אבל זה בדרך כלל זה הקליטאים. הם בעלי דעה אוהבים אותו מאוד. והוא יוצר קרקע
מאוד מאוד יציבה בנפש, מניסיון שלי בדוק. לפני המון שנים, הייתי אברך צעיר, הייתי ראש כולל, ונתוויתי לאברכים, לפני כל סוגיה בגמרא, לומדתי עם המשניים קריאתי. בתחילה כמותה, אמרו לי לא רגילים, אמרתי אותי רגילים, מי שלא רגילים נעדלת. וככה בנינו. פתאום הם גילו משהו חדש, זמן שאדם נורמלי מספיק דף, הם מספיקים 3 או 4 דפים. למה? הוא מסכם לך את כל המהלך לפני. מכין קרקע טובה, אחר כך הגמרא, חלקה משמן, רך מחמה, מחליק, קל, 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 מתוק, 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 משאיר טעם לעוד. זה אחד מהדברים המוטו, בקהילה שלנו מאיר לארץ. כאן במאיר לארץ, אפילו בעל בית פשוט, עתיד לסיים כל התורה. 15 שנים כולם יסיימו הכל. למה? זה חלק מהמבנה של היום. זה חלק מהמבנה של היום משתבח שמולד. זה מתנה גדולה, זה מתנה מאוד גדולה. אתה מסיים תנ"ך פעם בשנה. יש בקבלה מלאך מאוד מאוד קדוש, נורא מאוד. הוא נקרא בשמיים שר התורה. יש לו כמה תפקידים חשובים. אחד מהתפקידים שלו, פעם בשנה בשמחת תורה, הוא עולה לקדוש ברוך הוא ומעניק לו כתר. אבל לא כתר אחד, כתר מכל יהודי. איזה זכות מעניק כתר לקדוש ברוך הוא. ממה הוא עושה אותו? סדר הפרשיות של האדם. 2 מקרא ואחד רגום כסדר ובלי לדלג, ובילו כתר שלם. זה מבן שלך, יהודה בן שלמה למשפחת זה מהעיר פלונית. יופי. זה מהבן שלך קוראים לו פלוני, בן פלוני, לבית אלמוני. וכל השמיים מתפארים בזה. יש אחד כתר שלא מלא קרעים קרעים, יש אחד שלם. למה? פשוט, סדרים פשוטים. הנה מחרים 60 בבוקר. גורם נץ, 1 או 8 לא, לא חולצים תפילין, מיד. הנה תפילין דרבן אותם ישר, שם יחוד, קראת פרשה 2 מקרא, 30-40 דקות, שלים 2 מקרא ו1 רגום. עם התפילין, בלי הפסקה, כל ברצף, נשימה אחת. זה מקשה אחת, יוצר קדושה בנפש. אני זוכר בכל בוקר היה לומד עם סבא, היה להם כמעט 3 שעות חברותה. מ-7 עד 10, לפעמים 9, לפעמים 6 עד 9. בין 9 ל-10 הם מסיימים, כל בוקר, 9:30. היה להם כמה סדרים, אחד מהם פרק משנה הרב קיאטה. אני זוכר שהתחילו זרעים, אני זוכר שסיימו ש"ס. לקח להם כל יום פרק. והיה לוקח להם פרק עם פירוש, עם הסבר, בנחת, לקח להם שעה. אני הייתי ילד, אני זוכר, לפני 40 שנה הייתי יושב לאדם, שותה בצמא כל מילה שלהם. היה להם סדר, משנה, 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 משנה. כל מה שהיה בסדר הזה כמעט כבר נח. ושלימו קומה, מה, זכות גדולה. אחר כך היית רואה בזה בהירות, אני ניגש ללמוד גמרא. בזמן שאנשים לומדים 10 שורות, היה מספיק 2 דפים. למה? ככה זה. אחר כך שמתן גם זיכרון טוב, ריכוז טוב, פתח להם שערי שמיים. זאת ועוד, ילדים רואים, כל דקה פנייה של אבא, ננצל אותה. מה ילד מבין? שזה תכלית החיים. אבל רואים כל דקה פנייה אבא עם הטלפון. מה הוא מבין? זהו. זה צריך מחלרים ואיתו על טכנולוגיה ועל משברים. ומכאן השורש, להרבה בעיות. וזה ילד, לא צריך כלום להגיד לה. אני זוכר שהיינו בחורים בישיבה, היינו בפנימיה. בלתי נמנע, חברה זה חברה, ותמיד היה לחץ חברתי, ותמיד היה בעיות חברתיות, ותמיד היו ניסיונות. מי שמר עלינו? שואל אותי הרבה פעמים, הרב, מי שמר עליכם? את האמת? דוגמה אישית שאלה. מה, לא היה לנו יצרים? היה לנו יצרים פי 200 מאחרים. ומעולם לא טעינו, למה? כי זה לא מה שקיבלנו. דוגמה אישית, זה חזק מאוד. זה חזק מאוד. זה חזק מאוד מאוד. זה החלק הכי חשב שהורי יכול לקנות לילדים, זה נקרא מסר ישיר, מסר עקיף. מסר ישיר, נגיד לו מפורש, כדאי לעשות ככה, אסור לעשות ככה. מסר עקיף, מה הוא רואה כל רגע פנוי? ילד מבין שצריך פרנסה, חייב פרנסה. זה בסדר. גמרת יום עבודה, באת הבית, התקלחת, החלפת בגדים, אכלת משהו, שימחת אישה, שמעת אותה כמה דקות, ילדים, קדימה, נצא את הזמן עכשיו. גם רבע שעה, חצי שעה, שעה, כל דקה שתחטוף, זה רווח. הרי אתה בן העולם הבא. זה מתנה. אתה יושב בסופר, בעסק, במפעל, במערכת, במסעדה, באיזה מקום. מחכה ללקוחות, כל בסדר, נעשה את הזמן.
כל דקה פנייה תנצל אותה. אתה תראה ככל שאתה מקבל יותר על התורה, דברים זורמים לך לבד. זה עיקר הניסיון בדור שלנו. אחד מהמשברים הקשים של המדיה, שזה קדים הרבה את המאוחר. דברים שאדם היה פעם מגיע בגיל 20, יום ימים לפני החתונה, היום ילד בן 8, בן 10 כבר מתמודד איתם. וזה טירוף הדעת. זה בלבל את כל העולם. ועשה נזקים מלתי אפירים. הדבר היחיד שיכול לפתור את זה מהשורש, שאדם נצל את הזמן. והמסר העקיף, לפעמים חזק מהמסר הישר. סיפרתי לכם לפני פסח, שקוקה קולה פנו לפני כמה שנים לצורפים. אמרו להם עכשיו פסח. אתם עושים פרסום? כן. כמה אתם משקיעים מפרסום? 2 מיליון דולר? עלינו הפרסום. רק בבקשה, אתם עושים שולחן ענק של כלי כסף? תשתלו שם שתי בקבוקים של קוקה קולה. אני ראיתי את התמונה, מישהו הראה לי. התמונה הזאת היא שכל השולחן צורפי משהו, מבלבל את הדעת, שתי בקבוקים פשוטים, שקוקה קולה אדום הרגיל. מכרו קוקה קולה אותה שנה פי 100. פפסי ראו את זה, לקחו נהג של קוקה קולה, פול טריילר של קוקה קולה, את הטריילר שלהם מביא לה אדום כולו, ואת הנהג מחזיק פחית פפסי. הם מכרו בקנה מידה מבלבל. אז אמרו משם מסר העקיף, אני לוקח את זה אלינו. ילד, תראו בהקדמה שלנו, שכתבנו בחלב הארץ א', שווה ללמוד את זה, זה פרק יפה יפה לחיים. תראו בהקדמה של חלב הארץ א', שם הבאנו, שילד בטבע שלו, ילדים נוטים להעתיק את ההורים. לילדים יש טבע, ילד יש לו טבע, לחכות את אבא שלו. עוד סוד אני אגיד לכם, בין אתם יודעים, בין לא יודעים, תדעו אותו מהיום. וזה כדאי לכם לדעת. ואל תזלזלו בזה לעולם בסוד הזה. כל ילד, בתפיסת יסוד שלו, במוח, השם נתנו להבין, אבא שלי, האדם הכי גדול בדור. אבא שלי הכי חכם, הכי גיבור, הכי עשיר, הכי נבון, הכי חכם. זה טוב. למה השם נתן לו ככה להבין? יכול להיות שזה כלום לא. אבל ככה ילד תופס את אבא שלו. כל ילד. אם אבא לא ישפיל את עצמו מדי, אם אבא לא יוריד את הערך, זו תפיסת יסוד של ילד. אתם יודעים למה? כדי שהוא יקבל ממנו. הגמרא אומרת, כי היכי דלהשתמעון מילה, כדי שהדברים שלו יתקבלו. כדי שהוא יתקבל על הלב, וישמע הדברים שלו ויפעל רושם. עיקר העבודה של ילד בעולם, הוא רק רואה את אבא שלו, רואה את אמא שלו. הדוגמה האישית שהוא מקבל מאבא ואמא, זה החלק הכי חזק. אמא חדורה שאבא עבר ביזיון ושתק. הוא לא הגיב כלום. מה הוא מבין? זה גדולה שילדי להשתוק. רואה את אבא מכל מילה מתפוצץ, דוגמה לא טובה. הוא רואה אבא מעביר על המידות, דוגמה יפה. אבא כל דקה מנצל, שמח, כל טוב. בבוא עת, הילד זה נעשה את זה. אני למשל, אחד הדברים שתפסו לי את הראש, מי שהייתי אולי בין 3.5 או 4 שנים. אני מעולם לא זוכר שראיתי את אבא שלי בטל. הוא היה תמיד אדם עסוק, ממש, very very busy, ממש, כל הזמן טרוד, כל הזמן עסוק. הוא היה תמיד מיושב, גם שהם שיא העיסוקים והעול הכי קשה בעולם, הוא תמיד היה מיושב, ולא ראיתי דקה מיותרת אצלו. אתן לכם דוגמה. אם עכשיו עונה למכתבים של הציבור, אז עונה למכתבים. מכתבים צריך הרבה כוח לענות עליהם. יש מכתבים פשוטים. לעשה, לא לעשה, לקנות, לא לקנות. זה שטויות, לקנות בית, לא לקנות עסק, לא עסק זה. יש מכתבים שמחרות של חיים. לקחת או לקחת, לעשות לו, לנתח או לא, לעשות כך. רופי איקס אומר לנתח, אל מה אני אומר, אל תאי זה. אל מה אני אומר, אם לא זה מסוכן, אם כן זה מסוכן, עכשיו מה עושים? יש ברמינה נהולות, יהיה גידול בנקודה ההיא במוח, במפרצת ההיא. אם תעשה ככה, אתה יכול לסכן. אם לא תעשה זה ככה, איך עושים ככה או ככה? שאלות קשות, שאלות של... יש ככה ויש ככה. לפעמים שאלה של שידוך. שאלה של שידוך בעיניי זה לא פחות מ... לצעד בחיים. יש שאלה שמראש היא קבועה, שאלה מראש היא מהירה. אתה... יש שאלה שמראש אתה יודע שאתה יכול לתבות קו, אז היא תפס. יש זוג שאתה רואה שמראש הראש שלהם סדוק לגמרי, ולא יעזור כלום.
מראש בא לך כבר תיק שרוף. דברים שמזהים בשנייה אחת. נולד ילד, שם, יש ילד בר מזל, לא מתווכחים על כלום. ברכה, כן, בום, טרח. אני למשל, מעולם לא זוכר שדעתי את השם של ילדים שלי, אתם יודעים? בלי הנער כל מה ששם נתן לי ונולדו, מפורט יוסף, אמרתי לאבא למשל, אבא זה שלך, תחליט, תקבע, רק תגיד לי, תשתף אותי מתי איפה, וזה הכל בסדר. אני מעולם לא שאלתי אותו איך הוא יקרא לילד שלי, אתם יודעים? אני לא קבעתי שם של אף בן, אתם יודעים? הבנים, הבנות שלי, גם גאה ברית, אבא ידע, אבא קבע שמות. אחר כך הוא הסביר מה שהסביר. למה ידעתי שאני לא מבין כלום? וידעתי שהוא מבין הכל. עליתי לתורה, כל בת שנולדה, גם יונתי, גם... לא ידעתי שמות. אמרו לי, מה? לא, מה אני צריך לדעת? צריך שם של... אתה נותן שם לא לגוף, לנשמה שלו, אתה צריך שם שלו את כל המפתחות בתוך השם שלו. יש ילד בר מזל, יש ילד אין לו מזל, אתה יודע איפה זה? עד ששבועיים מתפלפלים בסוף מביאים לו שם של שדה, אתם יודעים? הנה היום עלית כזאת שאלה. כבר 3 שבועות נולדה, כל השמות של העציצים והפרחים והכוכבים ניסו לתת, מה אני אעשה שלא למדתי לשקר? בסוף אחרי שלוש שבועות, הגיעו מסקנה השם, מה? נעמה, נעמה זה שם של אמא של כל השדים, אתם יודעים? אבל זה שתנוח, נכון, אבל זה גם אמא של השדים. אחת מארבע נשות שסמר מהם זה, מה אתה רוצה שיהיה לך, מכילה, אני לא יכול לתת את זה אבל, אבל זה שם מאוד יפה, יכול להיות, הכל בסדר. אני יכול לדבר עכשיו שעתיים רק על הנושא הזה. אבל זה מסוכן, אז אני אתן אותו, לא אתן אותו. מה יקרה לה? יקרה לה קוקוריקו, מה אני אגיד לה? זה יקרה בישגדה, מה זה חסר מזל. אנחנו ידענו, לא מתווכחים. מה אמרו לנו? אמן קדוש. למה? כי זה שם שאתה נותן לנשמה. אתה רואה ילד כזה, לא צריך להפריע לו, החיים סלולים לו. הוא נותן גז ונוסע. החיים פתוחים לו, יש לו דרך, יש תבח שמו. עכשיו, השם נתן לכל ילד נטייה להעתיק את ההורים. מה ילד רואה? אבא מנצל את הזמן? נפלא מאוד. הוא יודע שאבא עבד 12-15 שעות ביום בשביל להביא את הלחם הביתה, הכל בסדר. אבא הגיע הביתה, התקלח, אכל משהו, ישבו יחד, בירחו ביחד. יש לו דקה פנויה, מה הוא עושה בדקה? הוא בספרייה עם איזה ספר ביד, או עם הטלפון. פה 5 דקות, 7 דקות, 10 דקות. דעו לכם, זה המדד של ילד. מי שיודע לנצל הזמן, הופך להיות כלי קודש. הופך להיות כלי קודש. בסוף הילדים האלו, הם יהיו עריות. הם יהיו עריות. הם ינצלו כל רגע. כל הלב שלהם יהיה בכיוון אחד. ילדים שצריך רק לעזור להם, להמשיך להתקדם הלאה. דחוף אותם. ואנחנו היום נושקים כבר, אנחנו זכינו להשלים כבר ימים יפים, ועוד מעט נזכה לעשות ערבית, בספירה אתה אומר, יש לי מהספירה הבאה, יש לי מאוד חלק קדוש בקדושה בעזרת השם, ולאחוז עצמנו במקום קדוש, מתוך זה להיות מהעלייה. גם הרבי כותב כל יום, אדם מוסיף בקודש בעומר. המעלה של העומר על שער השנה, שכל יום מוסיפים קומה. יום 30, 31, 32, 33. אף יום לא באותה קומה. כל יום מטפסים. יהודי שרוצה להצליח, כל יום צריך להיות יותר טוב מאתמול. בשביל זה צריך לדעת לנצל הזמן. אז לא אמרתי שעכשיו בזמן העבודה אדם יהיה כל הזמן עם ספרים ביד, כי זה גזל, עכשיו צריך להיות בעבודה. אבל יודע שיש לו פנאי. עכשיו אפילו אתה בא אותו, מחכה למישהו, מפתח ספר. פעם ראיתי אדם אחד, לא נגר שמאוד אהבתי אותו. שלא כל נסיעה באוטו, כל פעם שהוא מניע את האוטו, זה הנהגה מעצבנת בהתחלה, אבל לא עושה בזה קניין. אלו 2 הנהגות. לפני כל פעם שהוא מניע את האוטו, אלו קופה כתובה צדקה קטנה, שם פה אותה, קורא הלכה קטנה. ככה, פסקה קטנה. אבל פעם זה משנה, פעם זה הלכה, אבל כסדר. והרבה הרבה ספרים מסיים רק ב... שולה נעה של בוקר. עוד חצי דקה. אז בגלל הקטנים האלו, אדם לא מעריך אותם. פתאום קובץ על ידי הרבה. פעם ראשונה, שהייתי בחור צעיר, אולי 17, לא יודע, 18, עם אחד הבקרה לי, אמר לי, בלי לשנות שום סדר, כשיש לך כמה דקות ביום פנויות, בדקות הפנאי תגור זוהר. היה כמו עכשיו פרשת החרמות.
פרשת אחרי מות היה, כן? יש ככה פרטים, שלישי פרשת אחרי מות. לא שיניתי כלום בסדרים, אבל פה 3 דקות, 5 דקות, 4 דקות, 4 שעה, 10 דקות. ככה. 3.5 חודשים סיימתי כל הזוהר, עם זוהר חדש ותיקונים. אמרתי, תראה מה זה, לא שיניתי כלום, וככה מהצד. ותמיד היה לי יום עמוס, אף פעם אני לא זוכר שהם שעמם. אמרתי, תראה מה זה, כמה אדם יכול לחטוף. פתאום אתה מתחיל משניות, אתה מזה, בוא נה, ככה. עוד פעם, תנח על הסדר. אין יעקב על הסדר. גמר הבבלי על הסדר, ירושלים על הסדר, תוספת על הסדר. זה יפה. מחר אדם הזה נהיה חתיכה של תורה. היינו ילדים בני 4, בני 5, בני 6, הולכים עם אבא לבית כנסת. אף פעם לא בטלנו בדרך. אתם יודעים בדרך מה עושים? היה מספר לנו אגדות הש"ס על הסדר. אגדות הש"ס. מעשים תמיד כיף לשמוע, אתה ממחיש לילד. כמה יראת שמיים זה מוסיף. מה זה מתנה? ככה מגדלים דור ישר. אבל אם ראש אבא מלא סרטים, מלא זבל, מה ילמד להם? חיליק וביליק, מה ילמד להם? מחר מי יגיד עליו מתגדל ומתקדש? מה חיליק וביליק? תחשב על זה. הרי זה דבר שאפשר לברוח ממנו. בסוף אדם, אדם, עמיד ילדים קדושים מרוויח. וזה מה שניצול הזמן שזה מעל הכל. וזה הכוח של הימים האלו. וזה גם פתיחה וכניסה למקום של הקניין הראשון של התורה, של בית תלמוד. יש לנו לזכור שהקניין, יש לנו ממחד קניינים של תורה, והקניין הראשון הוא בית תלמוד. בית תלמוד, שהמוחות נקנית ב-30 מעלות, והתורה נקנית ב-48 מעלות. ובאמת, מה זה בית תלמוד? שיש לנו לזכור עצם לימוד תורה קודם כל, שעצם ניצול הזמן לתורה, יש לנו גם לזכור שעל ידי לימוד התורה זוכים להתחבר להשם יתברך. בבוקר למדנו ביושר דברי אמת, שיש שתי סוגים של אנשים שניגשים לתלמוד תורה. לימוד תורה. יש יהודי פשוט וטהור שניגש ללימוד תורה. למה? כי כך ציווה השם. בעצם בלימוד תורה כמאמרה, לעשות נחת רוח ליוצרנו. אנחנו גם יודעים שעל ידי לימוד תורה, כל חלק בתורה, מקרא, משנה, הגמרא, הלכה, זוהר, קבלה, מתחברים להשם יתברך. הרב חיים מוולוז'ין כתב על נפש החיים, למשל שלימוד תנ"ך זה הדבק של התורה. לכן נהגו ללמוד התחלה לתנ"ך. אז גם לא הרבה שעות, חצי שעה, שעה ביום, טוב להשקיע בזה. אחר כך עוד לקומה שנייה, משנה ומדרש. קומה שלישית, גמרא, בבלי, ירושלמי, תוספתא, ש"ס ופוסקים, ואז טור ותוסף רמב"ם, שולחן ערוך על הסדר. אחר כך, נושא כלים. אחר כך, שוטים, שאר ספרים. לאט לאט מרחיבים מעגלים. אחר כך קומה רביעית, זוהר, כתבים. אחר כך קומה חמישית, חסידות. קבלה זה רזין דאורייתא, חסידות רזין דרזין. ופורסים את החיים לאט לאט. ומי שעושה ככה גם מאריכין לו ימיו ושנותיו. אני סיפרתי פעם שאבא סיפר לנו, לפני, נגיד, לא הרבה שנים, קחו, נגיד, כמעט 20. קהילה שלנו בחיפה. היום אני ברוך השם זוכה ללוות אותם. אבא הרבה שנים בנה אותם. סיימו ש"ס. הזמינו את אבא, אורך כבוד לסיום הש"ס של הקהילה. נענה להם. בין הזמן נסע אליהם לחיפה לשיעור. עושה סיום ש"ס, מעמד מאוד מיוחד. מכובד מאוד, כל הקהילה. שיעור יומי, באמת. שמחה אל גדול ברוך השם. ואז הדבר מפליא. ניגש אליו, זקן אחד, אחרי שהוא נסע את המסע המרכזי, אמר לו כבוד הרב, הוא עלה מברית המועצות, מרוסיה נראה לי, שהתחיל הסיבוב הזה, הייתי בן 87. הבטחתי לקדוש ברוך הוא, הוא ייתן לי חיים ובריאות, מבטיח לו, אני לא אפסיד יום אחד בשיעור. כלומר, תודה לאל, עמדתי בזה. לא הפסדתי יום אחד. עם השיעור מ-7 עד 8, 6:30, 4:07, אני בשיעור. אני לעולם יהיה ראשון בשיעור. לא זזתי, וכל השיעור אני מצביע כמו ילד בן 4, בגמרא אחרי הרב,
העיניים שלי ברב ובגמרא. מה הרב אומר? אמן, תורה מסיני. ככה 7 שנים. טוב, יפה. כלומר, היום הוא בן 94, נכון? 7 שנים. אני רוצה להבטיח לקדוש ברוך הוא עוד פעם, שאני לא אפסיד שום שיעור, אבל אני רוצה שהרב ייתן לי תקיעת כף, שאני אחיה. תראו את זה בבקשה. בכל זאת, אדם בן 94, זה לא ילד בן צעיר, זה לא בחור בן 30, זה 94. הסתכל לו בעיניים, זקף קומה, אמר לו, ואתה תיקח לך ברצינות הזמן, אמר לי, אני מבטיח. אתה תיזהר ככה וככה, אמר לו, מבטיח, מוטב יד. הנה תקיעת כף. תראו איזה כוח היה לרב. אבא עליו השלום. והוא סיפר לי את זה שהוא חזר לכאן, זה היה 5 בערב, וליל שבת הוא סיפר לי את זה, בשולחן. אמרתי לו, במה אליך, זה אטרקציה מעניינת, השבוע עם הציבור. יש הרבה מוראות. אמרו לי, תשמע, בני, אתמול היה לי. טוב. אמרתי לו, ועל מה שמחת? אמרו, תורה, מעריכה ימיו של אדם. ראית אדם ישר, כן, קדוש ברוך הוא אוהב אנשים ישרים. טוב. חלפו 7 שנים כמו חלום, והרב הוזמן עוד פעם לסיום הש"ס, ועוד פעם הגיע לסיום הש"ס, ואז עלה הזקן הזה עוד פעם, אחרי שהרב גמר במסע המרכזי, הרב אמר לו, עמדת? כן, הרב, אני מבטיח, לא פספסתי יום אחד. היה לי חתונה של הנינים, עשיתי ככה וככה, לא פספסתי השיעור. לא פספסתי שיעור אחד, הכל בסדר, הכל בסדר. טוב. אתה רוצה עוד אחד? כן. לחץ ליד. אחרי 2 או 3 אבא נפטר, והזקן הזה המשיך. עכשיו גם הוא נפטר. סיפרתי את זה, לפני איזה 8 שנים בערך. עמד אחד בשיעור, מוערב הזקן הזה זה פלוני. הייתי שכן שלו 30 שנה. הרב ידע עד לפני כמה חודשים הוא גם נהג רגיל באוטו. אחרי גיל 100, נהג בכביש, רגיל. גיל 101, 103, 104, נהג רגיל. תראה איזה כיף לראות כאלה דברים. אני זוכר אנשים מתיעות בין 94 שנוהגים רגיל. אני זה ראיתי, 95. בשנות המאה ראיתי כמה פעמים. יש עוד זקנה כאן עכשיו שיש לה כמעט 100, והיא נוהגת רגיל. אף אחד לא מרגיש בה. נוהגת רגיל בכביש. נראית 60, היא תקועה על 60. כשהייתי לפני 40 שנה, אני זוכר אותה בת 60, עכשיו היא עדיין נשאר בת 60. רק חלפו 40 שנה בדרך. כן, היינו שכנים פשוט הרבה שנים, זה פשוט. מי שמחובר לתורה, תורה מעריכה ימיו של אדם. תגיד לי עכשיו אם יש מחיר לדבר שמעריכה ימיו. אז לא אמרתי, אדם יבטל ממלאכה שלו. אבל הדקות הקטנות האלו, מה ייתן לך ומה יוסיף לך אם תדע חדשות? מוסף, לא מוסף. לי בסידור כתוב מוסף רק פעם אחת, יש מוסף של שבת, מוסף של ראש חודש, יש מוסף של יום טוב. זה מוסף. יש מוסף של העיתון, זה לא מוסף, זה חמץ כל השנה, זה לא. בזמן שיכנס זה, ייכנס דברים של תועלת. אבל תבינו, שם נמצא גם המפתח של הפרנסה. שם נמצא המפתח של השפע. שבשמיים רואים אדם, כל רגע פנוי מנצל, קדוש ברוך הוא אומרים ככה, הוא מנצל את הזמן. אני אתן עושר גדול. יהיה לו רווח, הרחבת הדעת. אז כל היום רק יעסוק בתורה. אמר דוד המלך, שבתי בבית אדוני, כל ימי חיי, לא רוב, כל. לחזות בנועם אדוני, לבקר בהיכלו. משם מגיע להשגות אלוקיות. משם דוד המלך זכה, מרבנו הרי הקדוש, דוד המלך זכה, מתעלם על כל המדרגות, עד שנהיה ראש מדור של בעלי רוח הקודש. משה רבנו ראש מדור של נבואה, נביאים. דוד המלך ראש מדור של בעל רוח הקודש. יש 5 מדרגות בהשגה. הקומה הרביעית של ההשגה זה מדור של רוח הקודש. הקומה החמישית נבואה. דוד המלך ראש מדור של בעל רוח הקודש. למה? ניצול הזמן בטהרה. הדקות הקטנות האלו הם קובעים את המדד של האדם. אומר רבי אליעזר פאפי שאדם כל יום עובד, ככה השם רצה השליחות שלו, עומק הזמן בפרנסה, וככה רצה השם. אבל בדקות קטנות שיש לו ביום, ביום, בבוקר, בערב, בינה ובינה בצהריים, חוטף מפה כמה דקות, כמה דקות, השם רואה את המאמץ שלו על המכתף של כמה דקות, אומר הקדוש ברוך הוא זה,
אני אגדל אותו על הכל. איפה המוח שלו נמצא? אומר רבנו, בעל שם טוב הקדוש, מקום שמחשבתו של אדם שם משהו נמצא. מה פשוט? פעם באו תלמידים של רבי נחמן, דרבי נחמן, אמרו רבנו, והורנו המורה לצדקה, שכרו כפול מן השמיים. מה הפירוש האמרה הזאת של סבא? בעל שם טוב סבא של רבי נחמן. מה הפירוש האמרה של סבא אמר? מקום שמחשבתו של אדם שם משהו נמצא. אתם רוצים לראות? נסביר לכם. הם יהיו אנשים מאוד קדושים. אבל הם תפסו ידיים. היו 10 תלמידים, חבקו ידיים כולם זה בזה סום העגל, עם רבי נחמן, תעצמו עיניים. עצמו עיניים, נחד איזה ייחוד, העלה אותם למקום עליון. אבל הם בואו תראו עכשיו, ממקום עליון, בואו נחדד את המצלמה שלנו, נכנסו לאיזה בית מדרש, ככה שמבט נספק לרם מלמעלה, איך רואים בן אדם, בואו תראו, נכנסו לאיזה בית כנסת אחד שם ברוסיה, וראו יהודי, יש שם מגמרה פתוחה, לכאורה לא עומד בגורס, אבל פתאום רואים אותו מוח שלו חושב בתורה, רואים אותו בבית מדרש, פתאום ראש שלו חושב על השוק, לאיזה סוחר, רואים אותו בפעל בשוק, איפה הוא נמצא בפעל? בבית מדרש, אבל המחשבה שלו בשוק, רואים אותו בשוק, פתאום ראש שלו חשב על איזה שיקצה, איזה פרוצה, פתאום רואים אותו משיקצה, פתאום חוזר לסוגיה, רואים אותו בסוגיה, איפה המחשבה נמצאת שם, רואים אותו בפעל, מביל מזעזע, ראית? יש יהודי כל היום נמצא בשוק, כי זה הפרנסה שלו. אבל המוח שלו בבית מדרש. הוא למד בפועל חצי שעה ביום. אבל המוח שלו היה 20 שעות היה בבית מדרש. הקדוש ברוך הוא אומר, היהודי הזה 20 שעות בבית מדרש. ויש יהודי היה כל היום בבית מדרש, המוח שלו היה בחוץ. המוח שלו חמץ כל היום בחוץ. אז זה הפס הראשון של בית העמוד, שזה ניצול הזמן. אבל באמת, בשביל שתורה תזכה להיות כלי, ושאדם יזכה להיות כלי לתורה ותחקק בקרבו, חייב כלל של צימון. אדמה צמאה בולעת מהר, אדמה לא צמאה לא יכולה לבלוע. לפני קצת יותר מ-20 שנה, תפשין סמך א', 23 שנה, כן, קיץ תפשין סמך א', היה קיץ מאוד מאוד חם, קיץ מאוד חם, נכנסתי לבית, אז היה חדש, ולא היה מזגנים עדיין בבית. היה חם. חם, חם, חם. מאוד לא עשינו מזגן. אמרתי יום אחד, איך אני אקרר את הבית. הזכרתי שהיינו ילדים במושב, לא היו מזגנים, איך הם קרים את הבית? מרטיבים את האדמה מסביב הבית. יצאתי החוצה, אני זוכר שפכתי 40 בלי מים. מילאתי מקור, טק, טק, 40 בלי מים כל החצר. נכנסתי, הייתי בטח שעכשיו שבוע היה לי ביצה. נכנסתי, יצאתי, 10 דקות אחרי, לא היה סימן של רטיבות אפילו. 40 בלי מים, בקוביה קטנה, אדמה בלעה אותה בשקיקה. טוב, זה היה שנת שמיטה. טוב, עברו כמה חודשים, נגמר השמיטה, עשינו גינה. תעשה גינה, התחיל מה שקיה. קוב, שתי קוב, פעמיים, 3 בשבוע, תי, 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 תי. עברו כמה חודשים, עוד לא, 3 דקות משקה, כבר את הראש לא להיות. למה? האדמה רבויה. בדיוק ככה קחו את הנפש. נפש צמאה בולעת. נפש שבעה, רבויה, לא יכולה לבלוע. כלומר, כדי לזכות, לזכור את התורה ושתיקבע בנו, אנחנו צריכים לגשת אליהם בתוך צימון. לכן על האדם להיות צמא למים של התורה, הוא יקול צמא לכל המים, ומים אל התורה, ורק על ידי כך יכול לזכות לתורה. כי כשאדם מרגיש מלא, כבר יודע הכל, כבר למד בבלי, ראשמים בתור, בית יוסף, רמב״ם, שולחן ערוך, תנ״ך, זוהר, כתבים, הוא לא משנה. הכל גס, נפוח, אני לא צריך ללמוד. הוא אף פעם לא יזכה לכלום. כל יום שיעבור, יהיה מורוקן יותר, ובדרך כלל אנשים בדרך כלל, בדרך כלל, ששר העניות גם רודף אחריהם. תלמדו כלל, וכדאי לכם לכתוב אותו. אף פעם העניות, חלילה, לא מתחילה בכסף. היא תיגמר בכסף. עשיר או עני מתחיל בדעת. אחרי שהדעת של אדם דעת עשירה, גם הוא יכול להיות עשיר בכיס. דעת הענייה, הוא יהיה עני בה,
הוא יעני בדעת. והעבודה של יהודי, להיות כלי קודש. להיות בעל דעה רחבה. דעה רחבה היא מפתח שהכל נמצא בה. הכל תלוי בה. שיהודי יודע להגדיל ראש, זה מפתח שהכל יתנהל על פי זה. וזה כדאי לאדם לחיות את זה. כשאתה מרגיש שיודע הכל, אז כבר לא יזכה לכוח של תורה. כמו שכתוב, איזה חכם הלומד מכל אדם. לא מרוב בני אדם, מכל אדם. כל אדם כפשוטו. כפשוטו אנחנו משמעו. וכאן מוסיף הרב, אבא עליו השלום, שלימוד תורה חייב להיות חלק בלתי נפרד מהאדם. כל הזמן האדם חייב להיות מחובר אל המדברך. אתה מלך ברחוב, אתה עכשיו סתם הולך בדרך. הולך ברחוב, בכביש. אתה יודע כמה פרקי תהילים? תקרא אותם. אתה יודע פתח אליהו? מצוין. אתה יודע כמה קטעים של דניה? לא משנה משנה. מה אתה יודע? תקרא. תקרא לך כמה קטעים שאתה מונחת. אתה יודע איגרת הרמב"ן? תתחיל לגרוס את השמה, בלי מוסר אביך, אבל אל תתורש תורת אמך. כסדר. אתה יודע תהילים? תתחיל כסדר. סבא לבא שלום היה רגיל, שהיה הולך בדרך לגרוס תהילים. היה לו הרבה דרך, מהבית לתחנה של האוטובוס, מהאוטובוס נגיד לחנות שלו בשוק, מהשוק לבית כנסת, מהבית כנסת לה. פעם הולכים ברגל, מי אדם הזה מכוניות? לא, אני המכוניות. אמר לי רק בדרכים, היה הולך בדרך מפה 40 דקות, פה 20 דקות, רבע שעה, היה מסיים כל מספר תהילים רק בהליכה. הוא היה עומד, אני זוכר שהם מדברים על מרחק לבית כנסת, לפה, לשם, היה עומד את הדרך במקום בדקות בפרקי תהילים. היה גר במושב ראש, לתא השור לבית כנסת, היה אומר, זה 40 מזמורים. זה 20 מזמורים, לא, זה רק 3 מזמורים. היה מדבר איתנו במזמורים, לא, בפרקי תהילים. ככה היה עומד את הדרך. וככה עומד את הדרך. כשאני הייתי צעיר, עם אבא למשל, היינו עומדים את הדרך בפרקי משניות. אני זוכר הרבה שנים בפרקי משניות. נקחי מסכת, כמה זמן לוקח? אתה יודע כמה. הלוך חזור, אף פעם לא מדדנו קילומטרים, היו מודדים פרקי משניות. זו מתנה גדולה, מה? או באגדות של חז"ל. אבל ככה מולידים באמירת שמיים. זה נקרא לסגור את הברז של יצר הרע בנפש שלהם. ילדים כאלו אף פעם לחץ חברתי לא יפיל אותם. אף פעם התמונה לא לעניין, זה לא נוגע להם. אין להם קשר, זה לא קשור אליהם בכלל. זה לא קשור אליהם. זה מפתח של מתיקות. אדם כזה תאיר, הוא תמיד נינוח, הוא תמיד שמח, הוא תמיד סבלן, הוא תמיד מכיל. שימו לב, איך גדולי תורה נקראים בלשון רבותינו הראשונים. רבותינו הראשונים תמצאו לשון, הראשונים זה 700, 800, 1000 שנים. כליבן של ראשונים, שליבן פתוח כאולם. שמעת את המושג הזה מסתם כמה. בוא ניקח, תן לכם דוגמה. איפה זה בא לידי ביטוי? אדם מהשורה, עכשיו פתחת את הטבע הדואר, יש לך נגיד 10 מכתבים בדואר. קדשת חצי שעה לקרוא אותם. אחד זה חשבון חשמל. זה גם קראת את החשבון, גם תלית המקרה, גם, נו, אתה אומר לי, נו, מה יהיה איתך, תראי, יש את הבח שמה, מה עושים? לא, זה לא אני, זה את הילדים שוברים, טוב, בסדר, אין לך 10 דקות. עוד חשבון, זה פתאום עוד איזה דוח של מס הכנסה, עוד איזה אחד. חגג גם איזה זמן על החתונה, יאללה בשעה טובה, עוד. תראה לך, בזמן הזה, תמיד חכם צריך להספיק, נגיד יש לו 50-100 שאלות ביום. נגיד, אתה יודע מה זה לענות 100 מכתבים ביום? 100 שאלות? זה שאלות קשות. אבל יש לו גם שיעור לפני, ויש לו גם שיעור אחרי, ויש לו התחייבות כזו, ויש לו גם אחריות כזו, וגם מערכת שמערכת. אז מה שאדם עושה 5-6 פעולות, אצלו בערך נע בין 200 ל-300 ל-500 ל-600 פעולות. תגיד, איפה יש מקום לזה? אתה שמעת 3 אנשים את הצרות שלהם, את השבוע אני החולה. איך יש לרב כוח לשמוע 600 איש ביום? 300, 500, 700, 1,500, 2,000, 3,000 איש לשמוע בשבוע את הבעיות שלהם. איך הוא מחזיק את זה? איפה יש לו סל להחזיק את זה בכלל? הנה, באמת לפעמים קשה מאוד. אבל לך קשה בשני, הוא שורד את ה-5 ו-10 אלף, אוכל אותם ככה. איפה זה? מי נותן כלים לזה? תשובה, לימוד תורה לשמה בתארה. לימוד תורה לשמה בתארה, פתרון של כל החיים. הרב וולבה כותב, לבין הזה בחילה בארץ תורה. משפט שכדאי לכם
לחקוק אותו מול העיניים. תחקקו אותו, כדאי לכם. תעשו אותו סטיקר. אנשי התורה חיים מעולם ברור. ספקות לא קשורים אליהם. ההתלבטויות לא קשורים. מותר להתלבט, לא מסתפקים. צ'ק צ'ק מקבלים החלטה ונוסעים הלאה. נוסעים הלאה. למה? כי מי שמחובר לתורה, התורה קובעת צורה בתוכו, והוא נהיה משכן להשראת שכינה. עד שאדם מתלבט לעשות, לא לעשות, הוא כבר עשה והרוויח והצליח וטיפס עלה. יש אנשים שלפני 8 שנים שאלו שאלה, ועדיין עד היום הם עוד לא עשו את הפעולה. עדיין כן, אבל אולי, אבל אולי ואולי, בזמן הזה אחרים גדלו והתחתנו והביאו ילדים, וכל תכף מחתנים אותם. ומי שניגש בעסקים הוא כבר עשה ובנה, והצליח בקורסי, הצליח כבר למכור ולהמשיך לטפס עוד 4 קומות למעלה. לזמן אין מחיר. רק מי שיודע לנצל את הזמן הקטן, הפנוי לתורה, זה אדם שנחקק. וכאן צריך לזכור, אשר בשמיים ממעל, אשר בארץ מתחת. אשר בשמיים ממעל, אשר בארץ מתחת. אשר בשמיים, בדברים של שמיים, תסתכל ממעליך. אשר בארץ מתחת. אף פעם אל תסבע מלימוד תורה והספקים. כן תסבע מחומר. למשל, תכן דוגמה. היית בסק 7-8 שעות, ברכה. הספקת, עשית משהו? שחרר, סע, סגור. אין עניין. לא, לך מוקדם, תגיע. היום ברוך שהיה ברכה, מספיק. ניתוף שיחות, איזה מזכירה, איזה משהו, אחת תמשיך. לך הביתה, תאכל משהו, מקלחת, תחליף בגדים, יאללה, זה מקווה, יאללה, לך בכנסת, בית מדרש. 3-4 שעות, תשאיר את הטלפון באוטו, נכתי למד תורה. דף גמרא בבלי, דף גמרא ירושלמי, סימן שולחן ערוך, טור בית יוסף על הסדר, אחר כך תראה שולחן ערוך עליו, פרק רמב"ם, 4-5 דפי זוהר, 20-30 עמודים שבצרו ירו מהאדום החדש. תשמע, פותח לך את המוח, חיל הארץ מעיף אותך למעלה. קח כל יום הלכה, 2 עם העיונים שלה. אתה מתמלא עם זה, 2-3 שקפת 1,000-2,000 מקורות יש לך במוח. מה זה מובן מאליו? אתה לבד אוכל את זה, מה זה, תניע, אתה עם חכם. אחר כל שאלה שאתה נשאל, אתה עובר להתחלה, אתה כבר רואה מבטים אחרים. זה נקרא מבט של תורה. וכן על אדם להיות תנאי שלישי, יציב ועקבי. ולמסור את חייו למען לימוד התורה. אז בלתי נמנע שיש פרנסה, בבית, באישה, בילדים, וצורכם מרובים. אבל כמו שאנחנו אומרים, בינו ובינו. והקדשה של הזמן והחיים בינו ובינו, היא עצמה מהווה ברכה גדולה. מאוד, מאוד לאדם. לימוד התורה חייב להיות חלק בלתי נפרד ממנו. אומר רבה, לימוד תורה צריך להיות חלק בלתי נפרד ממך. כל זמן שאתה חי, חייב להיות מחובר אליו. אתה הולך ברחוב, כמו שמובא ביום יום. אסור להלך ברחוב ולהיה ברקניה, בלב ריקן. יש להצטייד בתורה, עם מה יתהלכו ברחוב. חלב הארץ, בגדרי מצוות לא תתורו. שם גם יש כרך יפה מאוד מאוד, מפורט יוסף. שם כתבנו, בין משם חוט השני ועוד, שיש 7 גדרים בראייה, הסתכלות והבטה. דרגות של ראייה. איך צריך יהודי ללכת ברחוב? מלנחה, כאדם שהוא מערר בעסקיו, תרוד בעסקים שלו, מבט של יהודי צריך להיות ראש למעלה, גב זקוף, אבל העיניים למטה. מסתכל ב-400, נגיד מיקום, מפה למצלמה, 2-2.5 מטר קדימה, זה מרחב ראייה שלו צריך להיות. פעם בסכנה, מסתכל כל בסדר, לא נתקע בעמודים ולא באנשים. אבל, לא כאדם קלדעת שככה, גם לא מדי למטה. אבל העיניים שלו באדמה. מנראה כי מישהו תרוד בעסקיו, זמן פני שלו ממלמל. זה נקרא שפתי ברור מלילו. זה אדם טרם יקרא בעניינה. תראו ברבי נחמן בתורה א', הזכרנו את זה כמה פעמים, על ידי התורה מתקבלים התפילות. אחרי שאדם לומד תורה, תעצום עיניים, תבקש בקשה אחת מהשם. תפילה אחת. עוד לימוד, עוד פעם.
עכשיו הלכת בדרך, ניצל את הזמן. זאת ועוד. כשאנחנו הולכים בדרך, יש לנו כמה דברים צריך לקחת בחשבון. הולכים בדרך, יש מתנה מאוד מאוד גדולה. איך קוראים למתנה הזאת? המתנה הזאת זה לשאוב ניצוצות קדושה. יש המון המון חלקי נשמות, כמו שלנו, שכל אחד יש בנשמה, שבזכותה אנחנו חיים עד 120 שנה, יש אלפים ורבבות להן קץ של חלקי נשמות, שמגולגלים בדומם, בצומח, בחי, במדבר. תחזרו שלוש שבועות אחורה, שיעור שדיברנו, נקראת ראש חודש ניסן, על ברכת האילנות. אתם זוכרים? אז דיברנו כמעט חודש אחורה, נכון? ברכת האילנות, כמה נשמות מגולגלים בדומם. כל גרגיר בכביש, של אבן, יש בה נשמה מגולגלת, אתם יודעים? כל עלה, כל עשב, יש בו נשמה. כל פרי, יש בו נשמה. זה אינסוף נשמות. ואדם הולך עצם הגרסה שלו בתורה, פרקי תהילים, משניות, זוהר, תניא, מה שיודע. עצם הרצף, שאוהב אותם, מרים אותם. כל אלה הופכים להיות בנים שלו, חיילים שלו, פירות שלו. זאת ועוד. אדם שהולך בדרך ומדבר שיחה בתלה, סתם כמו נייס של העולם. זה בורא תהירין. מה זה תהירין? אבא אומר, זה בשביל המקובלים מזיקים. המזיקים האלו הולכים, האוויר מלא מהם, והם הופכים להיות יצרים רעים שמחתיים בני אדם. כשיהודי הולך וגורס דברי תורה ברחוב, הוא נקרא בלשון החסידות מטהר את האוויר. זה לא מטהר אוויר של פליט כזה, זה מטהר אוויר שהוא מנקה את האוויר. סיפרתי לכם פעם, היה תור מה זה רושם, מפליא לעשות. היה רב הקדוש החזון איש, זכותי הגן עלינו. חזון איש היה הולך בדרך עם אחד השמשים שלו. חושב רבי יעקב מייזליש, זכר לטוב. הלך עם רבי מייזליש, באמצע הדרך, והיה כבר זקן ישיש החזון איש. מאוד ישיש. ואז הוא עוצר באמצע הדרך, אומר לו, אתמול, בשתיים בצהריים, רב פלוני ורב אלמוני, הלכו כאן. ורבי פלוני עצר, והזכיר דברי הרמב״ם, ונושא ההוא שאמר ככה, יקשה לו רבי פלוני ככה, אנא לא משם. עשה רבע שעה, אמר לו מהלך שלם של תורה, של פלפול שלם, על איזה רמב״ם, שרב פלוני ורב אלמוני אתמול בשתיים בצהריים עמדו כאן ליד העמוד הזה ודיברו. באמצע רחוב. טוב, מוזר. שמע רשם איזה בראש באיזה פינה, המשיכו הביתה. הוא היה משמש את הרב, הרב כבר היה אלמן, לא הלכם, אז הוא היה צריך לתת לרב לאכול, להרגן אותו, קצת נח, קצת זה, הרבה שיש, ואז היה מלווה אותו, הולך איתו חזרה לישיבה, ממש היה חי במסירות גדולה סביב הרב. הגיעו לישיבה לקראת ארבע, הלך לרב פלוני, רב אלמוני, תפסתם איזה פינה, אתמול הלכתם ברחוב פלוני, בשעה שתיים, כן, נכון, נפגשנו. אתה עמדת על יד איזה עמוד, אמרת ככה, אתה אמרת ככה, אתה ענית ככה, אתה תרצת ואתה הקשית ואתה ישבת ואתה אמרת. מה אתה עוקב אחרינו? לא היה לי תקרית. מה היה לך? הלכתי עם חזון איש בצהריים, באמצע דרך הוא עוצר, אומר לי אתמול הרב פלוני והרב אלמוני הלכו כאן, וזה עצר כאן, וזה עצר כאן, זה אמר ככה וזה ככה. אמרו לי מדויק להפליא, אבל זה רוח הקודש ממש. הלכו שלושתם לחזון איש, גם מייזליש וגם שתי אברכים מהם. אמרו הרב רוצים הסבר על העניין הזה, מועטי מעליכם, יש לו קושי עליהם. לא הרחתם את זה במקום? מריח? אני יודע שאשתי מבשלת דגים לשבת, אני מריח דגים. אני לא יודע לריח. למה יש כאלה מריחים? ויש כאלה מריחים משהו אחר. אני זוכר שהייתי שואלת בעשרות, מאות ואולי אלפי פעמים שאלות. דברים שקרו, או שעתידים לקרוא בעולם, ולמטה של מה אני מריח, כן, מה אתה מריח, אני מדבר לך בריח, כן, ראיתי זה בעיניים, מה שלא ראיתי, לא יודע, ראיתי, לא שמעתי סיפורים, ראיתי, ראיתי, אותו שבוע שהיה תאומים, המקרה של תאומים, מוצא שבת, ארבעה ימים לפני, זה יום שלישי התאומים, נכון? שלישי וארבע בצהריים, מוצא שבת, אין לומדים יחד תיקוני זוהר, ואז יש שם התאום יהיה לו, אמר כן, יש גאווה לאומית, זה מגדלי התאומים במנהטן, עוד כמה ימים ירדו למטה. לא יישאר מהם כלום, יש לנו הקלטות של זה אפילו. לא יישאר מהם כלום, כל הגאווה הזאת התרסק, כל זה בגלל אבון כזה וכזה, אתה אומר ככה. אני רק כמו שהוא מדבר, זה דרשה של איזו הזכרה, של איזו מליצה. אחרי שלושה ימים היינו בברית, באולם מחוזר דניאל כאן,
יצאנו מברית של בועז, יזכר לטוב, אמרו, גאווה לאומית נפלה, איזה גאווה לאומית, מגדלי התאומים, פתאום אחרי שבע, שמונה דקות גם המגדל השני, היה רעש בכל העולם. רוצה לה במוצא שבת, אמרתי, נו, מה אתה מתפעל? כבר דימנו על זה, זהו, כאילו, הוא ברגע הפך את זה להיסטוריה. אני מדבר איתך עבר ועתיד, עם ההווה בסרגל אחד. לא היית יודע להבדיל מה שאומר לך אם זה כבר קרה, או עתיד לקרוא עכשיו קורה. אחר כך היית יודע מה מתרחש בעולם. הוא אמר לך דבר אחרי שבועיים הוא קרה בעולם. אבל זה היה כל היום מדויק, כמו שאתה מזמין מקוקה קולה, ככה משלוח, מגיע לך עד הסופר, הזמנה מחייבת, היה הכל. מה דודה לתאריך, השתבח שמו. עם תעודת משלוח מסודר, הכל טוב, השתבח שמו. זה היה מפליא לראות את זה. אבל זה לא מפליא. למה? מי שמזכך את הנפש שלו ולומד תורה לשמה בתארה, שמוזר לו להריח הריח קדוש. אבל זה נולד מהצימון לתורה. לכן גם המטרה של אדם להתעשר, זה לא בשביל להיות עשיר, בשביל להיות צינור שפע, לרומם קרן השכינה, לגדל כבוד השם בעולם. לכן אשרי אדם שיודע לנצל הזמן. דעו לכם, זה שעזבתם כל מה שיש לכם, מאיפה שאתם בארץ, והגעתם לכאן לשיעור, זה עצמו, אתם יודעים מה זה הפך אתכם? להיות צדיקים גמורים. זה עצמו הפך אתכם להיות כלי קודש. זה עצמו, הפעולה הפשוטה הזאת כבר הפכה אתכם להיות כלי קודש. ואנשי קודש, תהיו לי. כי פשוט תודו לכם. אתם לא יודעים לפעמים זה שאדם בא לשיעור, כמה אלפי דינים מתמתקים מעליו. עצם האהבה היא של האדם שהוא מחובר לזה, וואה, כמה דברים שמשפיע עליו, כמה פרנסות השם שלח לו, כמה ישועות, לפעמים צריכים אנשים לא טובים לפגוש אותו, ואשים יודע שזה יעשה לו לא טוב, שלח אותו לשיעור, מעלים אותו, לא, נגמר, מה, לא שם לב, כמה שעות או חליף שעתה. וזה מתנה גדולה, תורה מגנה ומצלה, תורה מגנה ומצלה, תורה מגנה ומצלה. אין הגנה בעולם יותר מלימוד תורה. בפרט אם אדם זוכה לשיעור תורה דרבים. למה? כשאתה לומד לבד, אז כל שעה יש לך שעה של לימוד תורה. ונמצאת בשיעור עם 300 איש. כל שעה זה שווה 300 שעות. יש גם שידור חי. יש לך עכשיו 100,000 איש בשידור. אז תכפיל את זה עוד 100,000 שעות לכל אחד. אז כל אחד יש לו כנגד כולם. וזה אין סוף זכויות לכלל ישראל. אורחם הקדוש כותב, כי לא יחפוץ הגואל לגאול עם בטילים מן התורה. והמתנה הגדולה הזאת של לימוד תורה היא כנגד הכל. ועלינו לדעת שלהתחבר להשם יתברך, להיות מחובר עליו באמת, זה דרך לימוד תורה לשמה בטהרה. סתם לימוד גם טוב, אבל לשמה בטהרה. מה זה לשמה? כדי לעשות נחת אוכל יצרון. אפילו לא בשביל להיות מן חכם. לא, לכלום. למה ללמוד תורה? כדי שיהיה נחת להשם. בשיא הפשטות לקרוא מילה אחרי מילה. מה שאתה עוסק, ותהיה שמח איתו, ותהיה שלם איתו, זה שווה כנגד הכל. הבעל שם טוב כותב, בצמרות ריבש, בפרט בלימוד הלילה, אדם לא יעמיק הרבה, אלא יספיק הרבה. לכן, אתה מן חכם, כמו זכה לקיף כמה פעמים כל התורה, אז זה לא מקום להעמיק. תומכי לבארץ חלקו א' פרק ג' ענף ב' שם הרחבנו במעלה של לימוד, בענף א' לימוד תורה בכלל ובענף א' בלילה בפרט והזמן להעמיק גם בענף ג' שם הגילוי של ההוצאות של התורה זה בלילה אין אדם זוכר רינה של תורה אלא בלילה אני זוכר כתר תורה ועוד הרבה מעלות אבל העניין הוא הגדול זה המתיקות שהוא זוכה על ידי הזמן הזה הוא אומר הרבה שנדו בלילה למדע הרבה נושאים כל 20 דקות, חצי שעה החליף, רבע שעה החליף. אז ככה הוא גורס, הוא בולע, בולע. פתאום אתה מוצא הרבה מה לידו. אני זוכר, הייתי בן 6. הייתי בן 6 שנים. ילד, אני זוכר כל דבר שקרה איתנו עם אבא לבא שלו. הוא היה מגיע, אני אף פעם, כי ילדים, לא זוכר אותו ביום חול בבית. הוא היה מגיע בצהריים קצת, אבל בערב, תמיד בערב פעבר, עושה שיעור, לומד ומלמד. אבל בשבת היינו רואים אותו בערב. תמיד היה מגיע אחרי שאנחנו ישנים. זולת ליל שבת. אפילו אחי, היה מגיע הביתה, היה ספיק לאכול משהו מימה, לשבת איתה, ללמוד איתה איזה משהו, לשמח אותה. וגם היה מספיק לישון, והיה קם ב2. נותן ידיים, מתרגן, 2 עד 5, 3 שעות קודש. והמדליק את האור בסלון,
עייף, כמה ישן, שעתיים, שלוש, שעה. אתה שעתיים, שלוש, אני חושב ישן. הם מרים כיסא על השולחן, עומד ויאללה. יעשה סדר ברכות, אחר כך תיקון חצות, קדמות, יאללה, מתחיל. על הסדרים שלו, גמרא. זוכר כמה ימים מתחפק על גמרא חולין, ואחר כך טור בית יוסף, שולחן ארוך, פוסקים, זוהר, כתבים. וכזה מתיקות לניגון של אף שוטר. היה חורפים, הייתה שם ברד, ורעמים, וגשרים. כולם מתקרבלים בשתי סמיכות. והיה מנגן לך איזה סוגיה בסלון. נאמר לכם, המתיקות של הסוגיה הייתה כמו מגנט. נותן לך לצאת מהסמיכה לשבת לידו. רק ככה. הטעם של העולם הבא, אני נותן לי ידיים מכל ילד שהיה קם, ולא, חצי קוסטה כזה. אבל הטעם של העולם הבא בפי. אתה יודע, איזה מתיקות וקנה. אין לזה סוף לדבר הזה. חלפו אולי 20 שנה. מאז. עם אחד הייתי יושב חברותה, עם אח שלי. למדנו ביחד הרבה, הרבה הרבה, חסד השם. היה לנו סדר, טור בית יוסף, שולחן ארוך. ככה לסדר. הגענו לאיזשהו בית יוסף, היה כמו מבוי סתום. כמו קיר. תפקע בטון ולא תפקע אותו. היינו ככה, יצא איזה 40 דקות, אבל דממה כמו עמידה, שאני מתרכז מפה ומפה, וכמו מבוי סתום. פתאום פרס לי ניגון, שהיינו לפני המון שנים שומעים אותו בלילה, מנגן תוך כדי לימוד, ושבריר שנייה העיר לי והעיר לא אותו דבר. ויצא ששתינו, פלטנו אותם משפטים, אז הוא אמר לי, איפה התחבאת 40 דקות? אמרתי לו, זה לא איפה התחבאתי, תהיה מעלת ניגון של סוגיה של אבא. זה כל בעל בית יכול לעשות את זה. מישהו שמע, סיפרתי את זה, מזמן הניגון, אמרתי לו, טיפש, אתה לא תגיע לזה. למה ככה קטלתי אותו? כי הוא לא תפס את העניין, תפס את השלילי. את הניגון אתה תייצר. לכל נשמה יש ניגון שלה. לכל מיתר יש את הפריטה על הכלי שלו. אתה צריך לייצר את הניגון של הנשמה שלך, פריטה על המיתר שלך. הוא עבד על עצמו, הוא לא נולד גאון. הוא נולד סתום שהפך להיות גאון. הוא נולד מושב ראש, לא מושב של... נולד בין חקלאים שמגדלים את הפוח אדמה ובצל ושום, לא... עצר את פרופסור שיגדל את הפוח אדמה. משם הוא יצא והפך להיות חתיכה של תורה, חתיכה של גילוי שכינה, למה? למה השם לא שתל אותו בירושלים? הוא עבר גם דרך ירושלים. כדי להגיד, יזהרו בני העניים שמהם תצא תורה. מדיע פשוט שדל נצאת השלוש דקות והחמש דקות והרבע שעה, בסוף תראה אותו שוחה בכל התורה. היה הגאון רבי יעקב יוסף, זכר צדיק לברכה. היה לו כל יום שיעור בכנסת שלו ברחוב, בין מחלה ערבית 40 דקות. והוא למד איתם 40 דקות שולחן ערוך לסדר. זה יפה לראות איך הוא היה מסכם, כל מה שנגעו האחרונים על הסדר, על סדר שולחן ערוך. היו סוגיות, אני זוכר שלמדנו אותם, השקענו בהם בערך 3 חודשים. זה היה מפליא לראות, איך בשיעור של 40 דקות מסכם את כל 3 חודשים. כן, לילות, ימים, קר. מי שלא למד כל התורה לא הבין מה הוא מדבר. זה היה מפליא לראות. פתאום ראית תוך 4-5 שנים, בעלי בתים הכי פשוטים. הכי פשוטים. בקים בכל שולחן ערוך. כל שאלה בעולם אתה שואל אותה, מותר, אסור, כן, מחלוקת, נכון, אפשר להקל, שום בעיה. בעל בית פשוט, בעלי בתים פשוטים. זה מוכר פלאפל, וזה נהג אוטובוס, וזה נגר. בקיאים בכל השולחן ערוך, מה שרוב האברכים לא יודעים. מ-40 דקות, אבל זה 40 דקות כל יום, כל יום, כל יום, כל יום, כל יום, כל יום. כל יום, אבל כל יום כסדר. אצלנו בבית כנסת יש לנו שתי מסלולים של בעלי בתים בערב. יש לי מסלול אחד של חברות האברכים בעל בית, כל ערב של הבן הרב אלעזר, משבוע לתשע. יש לנו שיעור שולחן ערוך, לפני מנחה. גם איזה שעה, 40 דקות משהו. אם תכף גומרים יורדע. למדו אורחיים כולו, תכף גומרים יורדע. תגיד מה שתגיד, האנשים האלו יודעים שולחן ערוך יורדע. בואי נע, זה מאוד סימנים מונח להם בראש. לפני כמה חודשים נכנסתי, היו באמצע נידה, קדימה, טק.
בשתי שניות התערבבנו איתם, השתבח שמו, העליתי למקום מיני מצבים. זה נפלא, את רואה אתם מונחים. אמרתי, מה זה יופי. אמרתי לה, אני יכול להריץ אתכם מסלול רבנים, רבנות ותקחו אותו בחצי יד, בלי להרגיש בכלל. בלי להרגיש, תראו איזה יופי. לא עניין המסלול, עניין מה אדם יצא. הרווח הזה, אין לו מחיר. זה יצא שהם למדנו, בשעה וחצי של היום, מעלת ניצול הזמן. ולמדנו שהמעלה של ניצול הזמן, זה מפתח גם לבנים קדושים, וזה מפתח גם לעשירות ולפרנסה של האדם. וזה גם סוגר את הפה של השטן והמקטרג. לכן גם אתה זכית ללמוד בבוקר כמה דברים, זה טוב, אל תתנחם בזה. אם הרווחת כמה שקלים, תשמח בהם, תבורך זו מספיק, ברכה היום. אבל אם לא הספקת הרבה, אל תתנחם. תעשי לך גדרים, תגיד בלי ידה בלי זה, לא מגיע למיטה בלילה. ברמה נורמלית, אבל קח אותם, תחטוף אותם. הניסיון שלי ראה מה שמספיקים בין 3-4 בבוקר ל-9 בבוקר, זה שווה יותר מיום שלם של כולל. תשב 7-8 שעות בכולל, בין 9-6 בערב, 9 בבוקר 6 בערב, לא תספיק מה שיספיק יהודי פשוט, בין 4-5 בבוקר ל-9 בבוקר, ל-8 בבוקר. שעה של בוקר, עכשיו כמו המון שעות של יום. יש הרבה ברכה. גם אתה הולך למלאכה שלך, אחרי כמה וכמה סדרים, אתה נהיה אוצר בלום, היום ומחר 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 ומחר. אבל נהיה דבר יותר יפה. פתאום במפעל, מישהו אמר משהו, וזה כך, פתאום, אתה רואה כל מיני תקריות, רגע, זה היה הגמרא של היום. זה החוק לישראל של היום. זה ככה, זה ככה, זה ככה. כל פינה שאתה רואה, פתאום אתה רואה, הקדוש ברוך הוא תופר אותה. בא אליי מישהו, היום, מורך מאוד יקר. הוא שאל, הוא סובל מכמה נקודות, אחד מהם, חוט המחשבה שלו נקטע הרבה. בשפה פשוטה, חוסר ריכוז. לחצתי לו יד, אמרתי לו, לא למדת חוק לישראל של היום. אמר לי, נכון. אמר לי, למה, מאיפה? אמרתי לו, כתוב בזוהר הקדוש של היום, על הציפורניים. מי שלא זהיר לגדוש ציפורניים בזמן, אז כותב שם כמה דברים. אמר לי, מה הקשר? אמרתי, לפני שתשאל מה הקשר, תלמד חוק לישראל של היום. באמת הבוקר, למדנו את הזוהר, והסברתי את הזוהר. שם הזוהר כותב שלושה דברים. שהרבה דברים בעולם עומד עליהם. ציפורניים, שהם עודפות את הבשר, וכל ציפורן כזאת נאחזים 1405 שדים, שדים ורוחות ומזיקים. הם סותמים לאדם את העיניים, את המחשבה. אם זה אצל אישה, אם זה אצל אישה, זה מסלק לה את המציאות חן, מסלק טהרה מהבית, קדושה, מכניס רוח רע, מחלוקת, טמטום הלב, סותם את הנפש, פתאום מחטיא את הילדים, מחטיא את הבית, מסלק את החן שלה בעיני בעלה. מזיק בצורה בלתי יפה, פירו בזוהר שם, אני הסברתי את זה, אפשר לשמוע את השיעור של הבוקר, לא יודע, לא מבין איך, מה מימו, אבל שיעור של הבוקר, זוהר של הבוקר, ככה הסבר. אותו דבר גם, אישה שלו זהירה לחסות השיער שלה, בפרט בימים השניים. זמן שהיא עם בעלה יותר קל, אבל ברק ותארה, הזמנים שהיא לא תאורה, או שהיא לא עם בעלה בכלל, כל פעם שהיא מגלה שיער, כתוב בזוהר, גורמת עניות לבניה, וגורמת שלא יהיו חשובים. תמיד איפה שיעשו, ירדו מגדולתם. אם כמעט יקחו איזה עניין, בסוף לא לוקחים. הם תמיד ייקשלו. למה? נגזר עליהם שלא יהיו חשובים, כי אמא שלהם לא מכסה שיער. אישה שמכסה שיער של הטוב, נגזר כל בניה שיהיו חשובים. אבל זה דברים לכאורה פשוטים, אבל כל כך קדושים. כל כך חשובים, שם כתוב בזוהר הקדוש שאדם תמה, איש באדם, 10 ריכוזים של שיער בגוף. וב10 ריכוזים האלו של שיער, שיש לאדם, 10 ריכוזים כאלו יש של שיער. וב10 ריכוזים, אדם תמה, שורים עליו 400,000 כיתות של מלאכי חבלה. אתם יודעים את זה על 400,000 כיתות של מלאכי חבלה? על כל ריכוז של שיער 40,000 כיתות. הם שוצמים כל השערים. אז נספיק שאתה רק מקפיד כל יום שישי לגזות ציפורניים. זה כבר מתנה גדולה. שם הזכרנו, אומר הזוהר, תראה כמה
ציפורניים דבר חמור. אם אדם גדל ציפורניים, מוטי מזרוק אותם ברצפה, נקרא רשע. למה נקרא רשע? מה עשה? כלומר, יש כל כך הרבה שדים ורוחות ומזיקים על הציפורניים, אם מדורך על זה בן אדם, אם זה תהיה אישה מעוברת, חצי שלום, עלולה להפיל הוולד שלה. פתאום לידה שקטה. למה לידה שקטה? מה נגזר? פתאום ילד בחודש שמינית, שהיא בלי דופק, דרכה על ציפורן. מה זה? זה נזק. זה כל כך מסוכן. לכן, אומרת הגמרא, מי ששורף אותם נקרא חסיד. היום לא מוציא ששורפים. מה עושים? מורידים על המים באסלה, נקרא חסיד. לכן ישר לתוך האסלה, צריך להיזהר. חלילה נפל ברצפה, צריך לתת את הרצפה טוב טוב. למה אם עקרו אותה במקום קצת יותר קל. למצוא אותה, לזרוק אותה באסלה, ומיד אחרי ליטול ידיים. וזה שומר על הבית. שומר על נשמות של הבית. יכול להיות דברים פשוטים, אבל תראו כמה הם שווים. בתור האדם שמקפיד על זה, חוט המחשבה שלו רצוף. רצוף, רצוף, תוכו רצוף אהבה. משלום מקפיד, יש לו 100 קצרים. אחרי מה נעשה? מה יעשה אדם ויזגה שיהיה לו רצף? מה יעשה אדם ויזגה שיהיה לו כלים לקבל את הראש של הקדוש ברוך הוא? הנהגות פשוטות. כתבנו חלב הארץ חלק וב. כל יום שישי, מכלל ההכנות לשבת קודש, כזו ציפורניים. וטוב שכל אבא, כל אמא, ירגיל כל הילדים, הנכדים, תמיד להסתכל. יום שישי בבוקר, אף פעם לא תראו אצל. תמיד אחרי מציאו די הרי שמיים ציפורן. אין אחד שגיד לי שפעם הוא רץ אל אבא שלי ציפורן, אין דבר כזה. אם תרצה תמיד חכם ציפורן, כנראה זה שוחט או מועיל. אם שוחט צריך להעמיד סכין. מעמיד סכין על הציפורן. בישראל תופרה. תופרה, אנחנו כבר חולגים. על הציפורן צריך להעמיד סכין, חגירת סכין. או מועיל, צריך פריאה. על אבא אחי לא תראה. אין דבר כזה. כתוב בכתבי הרי, תראו בחיל בארץ, אני כבר, כשאדם טובה לשבת, אז ציפורניים כל השבוע מהירים צד הקליפה, איך שעולה למעמיק ושל ערב שבת, אז מהירים צד הקדושה. מהירים צד הקדושה. שכינה שורה לכם, מוצא השבת, אנחנו בהבדלה מסתכלים דרך שלבת הנר. העניין להסתכל בהם, העניין להשיק את הציפורניים, לא, לא צריך. זה צריך להיות ככה, מחלוקת ככה או ככה, נכון יותר ככה, תראו, אני לוקח אגודל שלי, אגודל, רואים מסתיר אותה, מכסה את האגודל ככה. ראיתו מה עשיתי? בזווית כזאת, באופן שהנר, אם המיקרופון זה הנר, ארבע ציפורניים מכוונים כנגד השלבת, ודרך זה מתבונן בהם, ומשם משיגים מה שמשיגים. זה צריך לשנייה, שתיים וזהו. פשוט. אני בא לשולחן ארוך, צריך ש... יכול לפרוט את המטבע, מולו. אז אם מפול יש שם, זה רחוק. מקסים מעביר מנר דקה אחת. אבל העניין הוא גדול. מאיר מצד הקדושה. אבל ברגע שאדם מגדל את ציפורניים ארוכות, אז הוא מאבד את זה, מפסיד את זה. אתם יודעים כמה הרבה פרנסה נגרעת בגלל ציפורניים, אתם יודעים. בן ישחי כתב כמה חמור הדבר הזה, תראו. אפילו שבוע שאכל בו תשעה באב, שלא לא מסתפרים ולא זה, יש לו ציפורניים ארוכות, יגזוז אותם מיד. למה? שכל מיני קליפות ומזיקים שורים לו על הידיים. אז גם הוא רוצה להצליח או לא יכול להצליח. וזה קוטע את המחשבה שלו, קוטע את הקדושה שלו. זה מפריע להרבה דברים שלו. דברים פשוטים, ראיתם? אפילו דברים פשוטים. עכשיו ידיים זה כל שבוע, רגליים אי אפשר כל שבוע, זה גודל יותר לאט. פעם בשבועיים, פעם בחודש, אבל לא יותר, ידם משתדל. וגם עושה כסדר, בדוד אבו דרם כתב לו כסדר, רבנו ארי כתב כסדר, אנחנו כתבנו כסדר, כי זה נכון כסדר. ואדם זהיר בזה, מעריכים לעמוד שנותיו. וזה גם גורם שילדים נהיים טהורים, טהורי לב, קדושים. סיכום, עלינו לדעת. שיעור של היום, תראו שעה וחצי, שתבח שמו, אנחנו נצאים עם מטמון. עלינו לדעת, שהדרך להתחבר להשם יתברך, זה דרך הלימוד. וכך נוכל לזכות לקרבתו יתברך. רק צריך לזכור, אין להגדיר את הלימוד כמטרה בפני עצמה, אלא כאמצעי ודרך לחיבור להשם יתברך. הקדוש ברוך הוא לא רק זמין מתי שיש בעיות. מי שמכיר אותו רק שיש בעיות, אז אמרו לו, עמתן בתור, עד שתעני. אז מי שכל הזמן מחובר אליו, אז גם שצריך משהו, תראי מקרוב ואני אענה.
מי זה מחובר אליו? מישהו מחובר לתורה. בן תורה, בן תורה, זה יהודי שכל רגע פנים שלו מחובר לתורה. תורה זה אבא שלו, תורה זה אמא שלו. כל רגע פנוי. כשאדם עסוק, עסוק. אין טענה בשמיים לאדם עסוק. אבל פנוי, חבל להתעסק עם דברים זרים. צריך לעשות טלפון, תעשה, לא צריך, שלח אותו. מי שיודע לנצל הזמן, זה הופך אותו להיות כלי קודש. וזה אמצעי לחיבור להשם. משל האדם, שכל היום מתעסק במכשיר טלפון. אבל הוא מחכה לשום מקום. כל המטרה זה הטלפון, קשר צד השני, פועל להתקשר, נעסיק שום תועלת. בזה נפלו רבים בני דורנו. ברוך שם יש הרבה ישיבות, הרבה כוללים. בכל זאת המשיח לא מגיע. אמית הדבר הזה, זה סוד שיש בזוהר כי תצא. זה מאמר שנקרא, מאמר, איזה הוא חסיד המתחסד עם קונו, עם קנדילה. שם שואל הזוהר הקדוש, ברי כמה, כמה ישיבות, כמה כוללים, כמה מוסדות יש, כמה עניינים יש, וברוך השם, הקדוש ברוך הוא, עם כל מה שיש כל כך במוסדות של תורה וצדקות וחסידים, ולא במשיח. ואומר הזוהר, באמת, יש. אבל כמה באמת אכפת להם מקרבת השם. אכפת להם השכינה הקדושה. אותו יהודי פשוט, שיודע לנצל את הדקות הקטנות האלו, זה יהודי שכל ליבו זה חפץ בקרבת השם, מאהבת השכינה. זה יהודי שבזכותו יבוא גאולה לעם ישראל. הדברים הפשוטים האלו מחברים את האדם. תכלית התורה לחבר אותנו אליו יתברך. מסקנה, שאדם לומד בשביל ללמוד, זה ובשביל לגדול, זה לא מטרה. מזה לא יבשע, אלא להגיע על ידי התורה לנותן התורה. אומר יש לדברי אמת, יש שתי סוגים של אהבה. יש אהבה של איש ואשתו, היא אהבה גדולה, יש לה הרבה מעלות, ויש אהבה של אח ואחות. מה ההבדל בין איש ואשתו לאח ואחות? איש ואישה אמנם אשתו כגופו, וזה משקל שאין סוף של קשר ונאמנות והכל טוב. אבל גם יש חס ושלום מחיתים זה, שיכול יום אחד להיפרד בגט. מה שלא מסתדר, יש קיים מצב כזה שלא יהיה לו עולם, אבל קיים דבר כזה שיש גט. אבל אח ואחות, אהבה שלהם נברא מסוג אחר. האהבה שלהם נוסדה, כי הם באו מאותו צינור, מאותו תעלה, באותו דרך. הקשר שלהם הוא שורשי. זה גם תשובה לפסוק, אמור לחוכמה, אחותי את. אחותי את, אשתי את. מי יותר קרוב לאדם, אשתו או אחותו? אמור לחוכמה, אשתי את, לא? למה אחותי? אשתו של אדם, אשתו כגופו, מה? אבל היא גופה, אשתו, כמה שיש אהבה ביניהם, יכול להיות חלילה טעות, יכול להיות גט. אז אין הבטחה לנצחיות של זה. אבל אח ואחות, הסוג הקשר שלהם הוא שונה, לא בגלל התלות של גוף, אלא בגלל שבאנו מאותו מקום. אותו דבר. יש מי שלומד תורה כי הוא מתענג מהלימוד. זה דומה לאדם שמתענג מאשתו. אז זה לא קשר נצחי וגם הפוך. אומר, יש לו דברי אמת בפרק תתיות שמה, כי נועף הזה שנהנה מגופה של אישה. מזעזע. אבל יש מי שלומד תורה בגלל שהתורה היא חלק ממנו, היא נאצלה ממנו. ואנחנו, עם ישראל, נאצלנו ממנו, כלומר אנחנו אחים לתורה. אנחנו באנו באותו צינור. ואנחנו והתורה, עם ישראל והתורה, אחים בני אבינו שבשמיים. ולאהבה הזו צריך ללמוד. כי אדוני ייתן החוכמה מפיו, דעת אדוני, מפיו דייקה. וזו מתנה גדולה שקיבלנו היום הזה. אז הכי נהיים לפתוח את זמן קיץ בשיעורים. בעזרת השם גם כאן, גם ברחבי הארץ, בתפוצות, איפה שהשם מגלגל אותנו, בתוך שמחה ונחת, בעזרת השם, בתוך אהבה וברכה וישועה.